השם נשמע ביפוי השם מלכי היסטורי מלך מלך יהידה כותו ותיאטו ויאלטו יופי כל יצאו ותיאטו יצאטו ואם הכל השם נשמע ביפוי השם מלכי היסטורי מלך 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 השם מלכי היסטורי טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח.
הערב הזה להצלחת משה חיים שלמה, נחם עליה, ישראל מאיר, אריה לייב, נפתלי צבי, בנימין דוד, בני פנינה פרל, שיזכו לגדול בבריאות ויהיו לו עובדי השם אמיתיים, וחס ושלום שלא ירדו מן הדרך לעולם. יש לי שאלה רק לפני שאנחנו מתחילים, כמה תלמידים יש כאן מבית ספר רנה קסן? אם אפשר להרים את היד, אם יש כאלה? אחד? אחד, יש נציג אחד. תודה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אני הכנתי לכם שתי דרשות. אחת מפרשת השבוע, ואחת בנושא גלגולים. זאת אומרת, מי מתגלגל ועל מה ואיך מתקנים את מי שכבר עזב את העולם. מה אתם רוצים לשמוע? גלגולים. פסגת זאב, סלטות. סלטות, סלטות. אוקיי. אז אני עובר לגלגולים. תהיו מוכנים, כן? בספר ערבי נחל מובא כך: היטיבו אשר דיברו הפילוסופים כי האיש אשר כל ימיו חושב בעסקי העולם הזה הקלה והנפסד נמצא שם נותן נשמתו בדברים קלים ונפסדים. מה אומרים הפילוסופים? אדם שכל החיים שלו מתעסק בענייני החומר, בעניין העולם הזה, שהעולם הזה הוא קלה בסוף ונפסד, נמצא שהוא נותן את נשמתו בדברים הקלים והנפסדים. ואומנם הם חשבו שאותו אדם אין לו תקומה לנפשו, ונפשו יורדת למטה כנפש הבהמה, וגם בזה שקר בימינם. אז הם חשבו שמי שמשקיע את נשמתו ומה חשבתו בדברים של העולם הזה בחומר, בסופו של דבר לא תהיה לו תקומה, והוא יורד עם נשמתו ונפשו למטה כנפש הבהמה. בגלל שהוא היה מחובר לחומר, הוא כאילו נשאר עם החומר למטה. בעוד שאם הוא היה חושב ברוחניות ובמושכלות, דברים שכליים, אז הנשמה שלו הייתה שואפת למעלה. אבל גם זה שקר בימינם. כי לא כאשר יראה האדם בשכלו, כי האדם יראה לעיניים. ומה שאנו רואים זה על ידי התורה הקדושה, שניתנה מעת האלוקים, ודברי חכמים זיכרונם לברכה, שרוח השם דיבר בהם, והם הורונו על הפסוק שהקדוש ברוך הוא חפץ שלא יידח ממנו נידח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא דואג שלא יידחה אחד מישראל. גם אם הוא לא ישלים את תיקונו בפעם אחת, אז הוא יחזור ויחזור עד שיתקן. בכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ואופן התיקון שלהם, כי במקום אשר נתפזר נשמתם בענייני העולם הזה, כשמזדמן שם איש צדיק ועוסק בדברים האלה לשם מצווה ובמחשבה לשם השם, אז הוא מתעלה ומעלה גם את הנשמה מונחת שם. זאת אומרת, איך נעשה תיקון של אלה שיצאו מן העולם והם היו מחוברים לחומר? במקום שהתפזרה נשמתם בענייני העולם הזה, כשיעבור שם צדיק ויתעסק בדברים האלה ששם נשארה חלק מנשמתם, אז אם הוא יתעסק בדברים שם לצורך מצווה ובמחשבה לשם השם, הוא מעלה את הנשמה הזאת למעלה.
הבן איש חי מסביר מה הנוסח של הברכה שתקנו חכמים זיכרונם לברכה על מה שאנחנו אוכלים ואומרים, בורא נפשות רבות וחסרונן על כל מה שברא ברחמיו להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי העולמים. אז הוא מסביר שזה הברכה נתקנה בסוד הגלגולים. כשאדם מברך על פרי או על מאכל, יש שם נשמות שנמצאות וניתן לתקנם על ידי האכילה לשם שמיים והברכה כפי שצריך. מה אומרת הברכה? בורא נפשות רבות, הקדוש ברוך הוא בורא נפשות רבות, בחסרונן, נשמות שהן חסרות ולא השלימו את התיקון שלהם בעולם הזה, איפה הוא שם אותם הקדוש ברוך הוא? על כל מה שבראת, תפוח, בננה, אגס, לחם, דגים, על כל מה שבראת. למה הוא שם אותם שם? להחיות בהם נפש כל חי. על ידי זה שאנחנו מברכים את הברכה, אנחנו מחיים ומעלים את החלק הרוחני שנמצא בתוך המאכל. ברוך חי העולמים. אז זה נתקן לנו בברכה. וכך דברי הרמב״ם בפירוש המשניות על מה שכתוב בגמרא ביומה, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא בראו אלא לכבודו. ומספר שם הרמב״ם איך משתדל אדם לעשיר ואחר כך הוא בונה פלטרין, ארמון גדול, ואחר כך הוא עושה לו שדות וחרמים, גנים ופרדסים, ומשקיע בזה עשרות שנים העשיר לתפארת כבודו. ואחר כך מה קורה? מסובב הקדוש ברוך הוא באופן שאחר 100 או 200 שנה יעבור שם איש צדיק ויצטרך לרפות את גופו באיזה עשב פרטי שהוא צריך לו, וימצא את העשב באותו פרדס. הרי שכל הסיבובים וכל העלויות וכל מה שטרח העשיר לפני 100-200 שנה, הכל הוא עשה בשביל הקדוש ברוך הוא לכבודו. למה? כיוון שהצדיק עושה את רצון הבורא והוא עושה הכל לכבוד השם, ממילא אם הוא בסוף נהנה מהפרדסים האלה שעשה אותו אדם, או שהוא ישב ונח בצילם של העצים, הרי שכל מה שטרח העשיר הזה כל ימי חייו זה הועיל לכבודו של הקדוש ברוך הוא, כי זה מאפשר לצדיק להירפא. ולמה הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו כך? וכי הקדוש ברוך הוא לא יכול לרפות את הצדיק בלי הפרדס של זה האיש? למה צריך פרדס כזה ו-100-200 שנה שהכינו אותו מראש בשביל שיבוא צדיק וירפא, שהקדוש ברוך הוא ירפא אותו בלי פרדס? למה צריך? אלא זה חסד של הקדוש ברוך הוא, שעשה הקדוש ברוך הוא תיקון ועלייה לנפש של זה העשיר שהרשיע, כדי שיהיה לו השארת הנפש. זאת אומרת, העשיר קילה את ימיו בבניין ארמונות בשביל כבודו שלו, לא כבוד השם, ואז חלקי נשמתו נשארו שקועים ומשוקעים בחומר ההוא. ומה עושה הקדוש ברוך הוא? יכין רשע וצדיק ילבש. הרשע הכין את הכל, בא צדיק ולבש את מה שהכין. דהיינו, מספר חסדי הקדוש ברוך הוא, הרשע שפיזר את נשמתו בכל הדברים הנפסדים ובעסקי העולם הזה, מזמין הקדוש ברוך הוא אחר כך באותם הדברים ובאותם המקומות שישתמש בהם הצדיק, ובמחשבתו שהוא מדבק באלוקות, הרי כל הזמן הצדיק דבק בשם יתברך, נתדבק נשמה זו גם כן באלוקות, כיוון שחלק הנשמה נמצא
בפרדס, והצדיק נהנה מן הפרדס או יושב בצילו או מברך על פירותיו, ברגע שהוא הצדיק נדבק באלוקות, אז כל מה שמחובר שמה, כל הניצוצות האלה של הנשמה שנמצאים שם של אותו רשע, עולים ביחד עם הכוונות הטובות של הצדיק, ועל ידי זה מתאפשרת לו השארת הנפש בחלק לעולם הבא. אם השם היה מרפא ישירות את הצדיק, אי אפשר יהיה לתקן את אלה שנשאר חלקי נשמתם בדומם, בצומח וכו'. והעניין הזה מבואר בדברי הארי זיכרונו לברכה, שאין לך כל מין מדומם, צומח, חי ומדבר שאין בו נשמות מגולגלות, וכאשר הצדיק משתמש בהן לשם מצווה יש להם תיקון, והוא הדבר אשר דיברנו, כי השכל והמחשבה היא הנשמה שבאדם. באדם, לאן אשר יחפוץ יתה אותם, את השכל והמחשבה. רוב באי עולם פונים אל רהבים, אל עסקי העולם הזה ולדברים הנפסדים, מתעסקים בענייני הבל בעולם הזה, ואז מתפזרת נשמתם בכל דומם, צומע, חי ומדבר, ובכל מה שמתעסקים ומהרהרים שם נשאר הערה מהנשמה. וכן בכל מקום שמדבק את המחשבה, ממילא מפוזרים נשמות בכל הדומם, צומע, חי ומדבר. כשאדם מת בלי תשובה ותיקון, נשארת נשמתו מגולגלת בכל דומם, צומע, חי, מדבר, וכאשר כבר קיבל עונשו בגיהנום, בכל הנגזר עליו כבר קיבל, אז הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו מזמין כל מקומות משכן נפשו לידי צדיק. דואג הקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא סיים עם העונש והוא צריך לעלות למעלה, אבל כיוון שהוא שאיר חלקי נשמתו למטה, אז לכן הקדוש ברוך הוא מזמין כל מקומות משכן נפשו לידי צדיק, ובהשתמש הצדיק לצורך עליון במחשבה באלוקות, מעלה לנפשו של זה שנמצאת שם ומדבק אותה באלוקות למעלה בשורשה, או שמזמין את הדומם, צומע, חי ומדבר לידי הצדיק ולצורך מצווה, כמו לצורך כבוד שבת. לדוגמה, רוב הגלגולים של צדיקים שצריכים השלמת מה בנשמתם מתגלגלים בדגים. לכן יש מצווה לאכול דגים בשלוש סעודות בשבת. למה? כי נעשה תיקון לנשמות של צדיקים, וזו זכות גדולה למי שמברך כראוי ואומר דברי תורה על השולחן, מעלה את אותם נשמות. ולמה דווקא בדגים? כי דגים לא נפסלים. שחיטה יכולה לפסול, יכול לצאת בבהמת טרפה, אבל בדגים אין כלום, נותנים מכה ואפשר לאכול. אז לכן גלגול של צדיקים, כדי שלא יצטרכו לחזור עוד פעם, בדגים דווקא. אבל מכל מקום, בכל דומם, צומע, חי ומדבר, יכולים להתגלגל אותם חלקי נשמה, והקדוש ברוך הוא מזמן צדיק כדי שיוכל להעלות את אותם חלקים, שאותו רשע שגמר את עונשו למעלה אפשר יהיה להעלות אותו לגן עדן. אבל כל זה למי שפיזר את נפשו במקומות שאפשר לצדיק לבוא לשם, כגון שפיזר נפשו בעסקי העולם הזה ולא לכבוד השם יתברך, ואז נשאר נפשו למטה. וכאשר הצדיק משתמש בדברים האלה שהוא שאיר בעולם הזה לשם השם יתברך, אז יש תיקון לנשמה הזו, ובקלות יבוא לידי תיקון. כי גם הצדיק צריך להשתמש בכל ענייני העולם הזה, ובכל דור ודור יש צדיקים. אבל מי שהניח את נפשו במקומות שאי אפשר לשום צדיק לבוא שם,
כגון שהיה בעל עבירה והניח נשמתו בגניבה או בניאוף, וכמו זה בעבירות שבתורה, והרי הצדיק בורח מעבירה כמו מלפני אש, נמצא שידי הצדיק לא שולטות במקומות כאלה שמונח שם נשמתו של זה, אז איך יהיה עלייה ותיקון של הנשמה למעלה? גם צדיק לא יוכל לעזור. מי ששמע מה שדיברתי בנושא הגלגולים על דינה לפני כמה הרצאות בירושלים, ישמע שמה שלפעמים צריך מקרה כמו דינה ושכם בן חמור בשביל להוציא נשמה שרבי חנינה בן תורדיון התנא הקדוש הייתה בלועה שם. אבל זה כבר הכוונה מן השמיים, זה לא סוג דבר שצדיק עושה בבחירה, אלא זה רק באונס מן השמיים, כיוון שיש ייעוד מסוים באותו מעשה. מכל מקום, במקומות שניתן הצדיק יכול לחלץ, במקומות שלא ניתן אינו יכול. לכן מי שעבר עבירות מסוג שמנינו וכדומה, אי אפשר יהיה לעזור לו להוציא את חלקי הנשמה משם. ויש מעשה נפלא שהבטחתי השבוע שאני אגיד אותו, והנה בזכותכם אני אומר אותו. סיפרתי על מונבז המלך. מה כתוב על מונבז המלך? תכף אני אגיד לכם. מונבז המלך היה צדיק, והגיעו לידיו אוצרות שעצרו אבותיו, וכל ימיהם דיבקו מחשבתם ושכלם לאצור אוצרות, והיה להם אוצרות אדירים של כסף, זהב, רכוש רב, ושם ניתן נשמתם. וכשקיבלו את עונשם בעולם העליון ונתגלגלו רחמי השם עליהם, זימן השם יתברך שיהיו שנים של בצורת, שנים של בצורת, ומונבז הבן שלהם פיזר את כל האוצרות של ההורים שלו לצדקה לשם השם יתברך, ובזה עשה עלייה לנשמות של אבותיו. שמעתם איך הקדוש ברוך הוא פותר בעיה? הם שיקעו את מחשבתם וכל הזמן כסף כסף לאצור ולאסוף, נפטרו ולא עשו בזה לכבוד השם. דאג שמונבז הבן יהיה במצב שיגיעו לידיו האוצרות, והוא יהיה בשנים של רעב, ויש הרבה עניים שצריכים לאכול, ואז הוא פתח את כל האוצרות ושחרר את הכסף וחילק, ובזה הוא גרם שנשמות אבותיו עלו למעלה. מדהים. כתוב בגמרא ככה מעשה. מעשה במונבז המלך שבזבז אוצרותיו ואוצרות אבותיו בשני בצורת. וחברו עליו אחיו ובית אביו ואמרו לו, אבותיך גנזו והוסיפו על של אבותם ואתה מבזבזם? אמר להם, אבותיי גנזו למטה ואני גנזתי למעלה. מה אנחנו מבינים על פי הפשט? הם אספו פה, אין להם תועלת מהכסף עכשיו, הוא פה. אבל אני שחילקתי את הכסף עכשיו לעניים, אז יש לי זכויות בשמיים. למה? כיוון שאני עכשיו הפכתי את כל הכסף למצוות. זה הפשט שכולם מבינים. אני גנזתי, אבותיי גנזו במקום שהיד שולטת בו. לדוגמה, הנה אני באתי לקחתי את הכסף שלהם, היד שלי שולטת בו, ומה עשיתי עם זה עכשיו? העברתי את הכסף למקום שאין היד שולטת בו, כי הפכתי את זה למצוות. המצוות למעלה, מישהו יכול לקחת ממני את המצוות? לא. מישהו יכול לקחת ממני את הכסף? לא. כבר עברתי אותו למעלה. אני גנזתי במקום שאין היד שולטת בו. אבותיי גנזו אוצרות ממון, ואני גנזתי אוצרות נפשות. אז מה אנחנו מבינים על פי הפשט? מה הם עשו?
הם אספו כסף, אז יש להם ערימות של כסף, מחסנים מלאים כסף. הם עצרו ממון. מה אני עצרתי? נפשות. אני בעולם העליון מחכה לי אוצרות של נשמות שהצלתי מרעב. זה הפשט שכולם מבינים. אבל בסוד הגלגולים הוא ענה להם תשובה. הרי מה הם שאלו אותו? הם שאלו אותו, איך אתה לוקח את מה שהם אספו ומה שאבותם אספו ואתה מבזבז? אז מה עונה להם? כן, בטח. אני לקחתי, ניצלתי. הם לא ניצלו, אני ניצלתי את זה, לקחתי, עברתי. אבל לא ענית לשאלה. שאלו, איך אתה עושה בשלהם את מה שהם לא עשו? זה לכאורה אין תשובה לפי הפשט. אבל בואו תשמעו בסוד הגלגולים מה הוא ענה להם מונבז הצדיק. זה שהשיב לשואלים. שאלו אותו למה בזבז את אוצרות אבותיו שעצרו בחוכמתם. וחשבו השואלים שאבותיו היו חכמים יותר ממנו. כי הם עצרו, אספו והוא בזבז. השיב להם דעו והבינו, חוכמתי גדולה יותר. אבותיי גנזו למטה, למטה. רוצה לומר, אבותיי גנזו את עצמם, את חלקי נשמתם למטה, כי נשמתם נשארה מחוברת באוצרות האלה למטה. ואני גנזתי אותם למעלה. אני עשיתי להם טובה. העליתי את חלקי נשמתם שהיו בתוך האוצרות האלה וגנזתי את נשמתם למעלה. לא כמו שהבנו בפשט. בפשט מה הבנו? שהם גנזו, אספו פה ממון, אין להם איזה תועלת, ואני עברתי את זה למעלה. הוא אומר לא, הם תקעו את עצמם עם הכסף פה למטה כי חלקי נשמתם פה, ואני עזרתי להם לחלץ את חלקי נשמתם ועליתי את נשמתם למעלה כי השתמשתי בזה למצווה. ועוד הוסיף ואמר, אל תחשבו שהאבות שלי היו בעלי עבירה, שאם כן התיקון שלהם היה רחוק מאוד, אלא המעלה של אבותיי, הוא אומר, שהם גנזו במקום שהיד שולטת. מה פירוש? הם לא עשו שום עבירה, הם רק פיזרו את נפשם בדברי העולם הזה, אבל שם יד הצדיק שולטת, כי אני יכול להגיע לדברים האלה ולעזור להם. ואני גנזתי במקום שאין היד שולטת, אני העליתי את נשמתם בגובהי מרומים. זאת אומרת, הם היו חוטאים רק בעניין שהם שיקעו את נשמתם בחומר, המזל שלהם, שזה לא בעבירות, שאני לא יכול לעזור להם, כמו ניוף. אבל פה שזה, אני יכול לגשת לממון ששם נמצאות חלקי הנשמה, אז אני יכול, אז הם היו חכמים. מה הייתה החוכמה? חוכמה שהם הניחו את האוצרות במקום שהיד שולטת, שאני הצדיק יכול לבוא ולעזור. ואני הנחתי אותם, העליתי אותם למעלה, למקום שאינה שולטת. ולא רק זה, הם גנזו ממון ואני גנזתי נשמות, כי הם גנזו את הממון ונשארו כאן ואני העליתי את נשמתם לגנזי מרומים. הכלל העולה מכל מה שלמדנו, כי אדם, שימו לב, עכשיו זה נוגע לכולנו, אדם שעוסק בענייני העולם הזה שידע שזו סכנה גדולה, כי הוא מניח שם את מחשבתו, שמחשבתו זה חלק וניצוץ מנשמתו, ועל ידי זה מתקלקלת השארת הנפש שלו. לכן הורה הקדוש ברוך הוא ואמר, וכך נפסק בשולחן ערוך אור החיים סימן רש למד א', בכל דרכיך דעהו. עכשיו זה מקבל משמעות אדירה אחרת. בכל דרכיך דעהו זה שכל מעשיך הוא לשם שמיים.
אתה הולך לישון, זה בשביל שיהיה לי כוח לעבוד את הבורא. אתה אוכל, אתה צריך לחשוב שאתה אוכל, בשביל שיהיה לך כוח לעבוד את הבורא, לקיים את המצוות. אתה בורר את הניצוצות מהמאכל. זאת אומרת, אתה צריך שכל דבר שאתה עושה, אפילו הגשמי ביותר, יהיה מחובר לקדוש ברוך הוא לעשות רצונו. בכל חפציך יהיו לשם שמיים. שגם בעסקי העולם הזה תהיה מחשבתו לכבוד הבורא יתברך. ואז מה קורה? נמצא שכל מה שעושה האדם מניח את נשמתו ומדבק אותה בשורש שלה באלוקים חיים שהוא חי וקיים, כיוון שמאחר ואפילו בעסקי העולם הזה שהוא עושה אותה במחשבת הקדוש ברוך הוא, נמצא שלא נשאר אפילו ניצוץ אחד מנשמתו בדברי העולם הזה, לא בדומם, לא בצומע, לא בחיים מדבר, הכל עולה למעלה. כל חלקי הנשמה עולים למעלה. על אברהם אבינו, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, שבשעה שהאבות הקדושים היו עוסקים במלאכתם, במסחר, במחירת בקר, היו דבוקים במחשבתם בקדוש ברוך הוא. למה? כי כשאתה חושב, למה אני עושה את המסחר? אני עושה אותו שיהיה לי כסף. למה אני צריך כסף? לקיים מצוות, להדר את השבת, להדר במצוות, לקלוט תפילין מהודר, לעשות צדקות, לעשות חסדים, לתת הלוואות. למה אני עושה את זה? אם אתה חושב עם הכוונות האלה לעשות חסד, לעשות דברים שהם מצוות השם, אתה מדבק את הנשמה שלך למעלה, לא בחומר, למעלה. אבל אם אתה עושה כסף לשם כסף, שיהיה לי כסף, שיהיה לי מכונים, שיהיה לי, אתה משאיר את הנשמה שלך תקועה שם. ולכן קשה לאדם להיפרד מרכושו. למה? כי הוא תקוע שם. הוא לא יכול לוותר על זה, כי כל מהותו שם. אבל אותה פעולה, אם מתכוונים לשם שמיים בכל דרכיך דעהו, את כל הנשמה שלך על כל חלקיה אתה מעלה למעלה ולא נשאר כלום. ואתה לא צריך טובות של אף אחד שיעזור לך. מה שאין כן, מי שאינו מתנהג כך, אז נשארת נפשו מגולגלת בדומם, צומע, חי ומדבר, או באוצרות שהוא גנז, ואז אין לו תיקון. רק אם הקדוש ברוך הוא ידאג שהוא יכין וצדיק ילבש, שיבוא האדם אחר צדיק ויעשה דבר מצווה בממון שלו, או שהבן שלו יהיה יורש והוא יעשה כמעשה מונבז, אז הוא יציל את אביו. אבל אם הבן לוקח את הכסף של אבא שלו והוא הולך לעשות פנן, קבר את אבא שלו עוד יותר, וגם נשמתו נדבקת בנשמת אבא שלו למטה בחומר. יש אנשים הולכים לשחק רולטה. מי החביבי? הנשמה שלהם מסתובבת ככה כמו פורפרה. והם יוצאים מהקזינו והולכים הביתה, ולך תשחרר אותה. איזה צדיק ייכנס לקזינו להוציא לו את הנשמה? אנשים לא יודעים בכלל מה התכלית של החיים. חושבים זה בנו, הולכים כמו בעל חי. הייתה פרה, שחטו אותה, אכלו, הלכה. הוא חושב, היה בא, אכלו אותו לעין, נעלם. לא, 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 לא ככה. לא, זה תלבושת, הגוף זה תלבושת. הנשמה, המחשבה, השכל, זה אתה, זה נשאר. זה חלק אלוק ממעל, זה לא מת, זה נצחי. אבל איפה אתה תהיה? איפה שאתה מחובר, איפה שאתה שייך, איפה שאתה שואף, איפה שאתה משתוקק, שם אתה נמצא. אדם נמצא בית הכנסת וחושב על השוק. אז איפה הוא? הוא בשוק. הוא לא בית הכנסת. איפה שהמחשבה נמצאת, שם אתה, כי אתה זה המחשבה. הגוף זה סטנד שמחזיק את הנשמה, זה הכל. הגוף בלי נשמה זה חתיכת בשר כמו שניצל. הנשמה זה אתה, איפה אתה? איפה שהמחשבה שלך נמצאת? לכן לפני שמתפללים צריך להתכוון לכיוון ירושלים ולקודש הקודשים. והרמב״ם פוסק שצריך לחשוב שהוא במרום מרומים
לפני כיסא כבודו יתברך מתפלל ומדבר לפניו. אז אם אתה לא חושב שאתה נמצא לפחות לפני קודש הקודשים או לפני השם, אז איפה אתה נמצא? בשוק? על מה אתה חושב? עם מי אתה מדבר? אתה מדבר עם הסידור? עם מי אתה מדבר? אתה פונה למישהו? אתה מבקש ממישהו? אז איפה המחשבה שלך? אבל יש סכנה עצומה, יהודים יקרים. אם הבן שלו הוא רשע ועושה עבירות באותן מעות שאביו השאיר, אז לא די שהוא לא תיקן ועלת אביו, עד רבה הוריד אותו לשאול מטה. אבל אם האדם בעצמו בחייו הוא יקיים בכל דרכיך דעהו, לא צריך תיקון של אף אחד. היה אבא אחד שתמיד היה אומר, אני, תשמע, אני תורם את הבן שלי לישיבה, אני לא מודאג. הוא יעלה אותי. הוא יעלה אותי, אני לא מודאג. הבן היה שומע את אבא שלו כל הזמן מתהלל בו. יום אחד רצה למד אותו לקח. אמר לו, אבא, בוא נרד למרתף של היין, נביא בקבוק יין. אמר לו, אבא, בסדר. אז הבן החזיק את הנר, האבא הלך לפניו, אין מנורות, יורדים למטה למרתף, וכשהבן יורד, אז כשיורדים, אתם יודעים, הנר מרצד. אז האבא אומר לו, תרים, תזה, תזיז ימינה, אני לא רואה, אני הולך לפול, תרים, תזיז, תזה. באמצע המדרגות הבן אמר לאבא, קח אבא את הנר אתה בעצמך ותלך. אבא החזיק את הנר, אפילו שהוא ריצד, הוא ראה את הכל ברור, לא הייתה לו שום בעיה, ירד את כל המדרגות. אמר לו, למה עשית לי את זה רק באמצע המדרגות ולא בהתחלה? אמר לו, אבא, רציתי ללמד אותך מה הולך להיות. אם תסמוך על הנר שלי, יהיה לך שם ריצודים למעלה. אם תסמוך עליי, זה קופץ, זה לא, אני לא כל הזמן יהיה פנוי לחשוב רק אבא, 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 אחרי שאתה נפטר. תשכח מזה. אבל אם אתה תלך עם הנר שלך לפני והלך לפניך צדקך, אם תלך עם הצדקות שלך לא תצטרך את הנר שלי, יהיה לך אור ברור, תראה, אין שום בעיה, אל תסמוך עליי. וכידוע לכולנו, בן אבא אחד יכול לפרנס 10 בנים, ו10 בנים לא יכולים לפרנס אבא אחד. אותו דבר גם לאחר 120. כשאבא פה בקושי מכבדים, אחרי שהוא הלך, מי זוכר? שנה, שנתיים, שלוש, וזהו, אחרי זה אללה ירחמו ולהתראות. וכל אחד הולך לדרכו. אז לכן אין לסמוך על זה. עכשיו בואו תשמעו איך כל הדברים שאמרנו מעוגנים בתוך דברי שלמה המלך עליו השלום. שלמה המלך עליו השלום אומר פסוק מטמיע, ושנאתי אני את כל עמלי. ושנאתי אני את כל עמלי. כי אחרי ששלמה המלך עליו השלום עשה את כל תענוגי העולם הזה כמו שהעידו הכתובים, וכאשר סיפר על עצמו בספר קהלת, מבאר עתה, אל תאמר שעשיתי את זה לתאוות העולם הזה בלי לחשוב על האלוקים. אם תחשוב שכל מה שסיפרתי בקהלת שעשיתי זה היה סתם בשביל הנאות, לא, זה הכל היה מחובר לאלוקים בכל דרכי הגדעהו, ולא היה בעמלו ועושרו דרך התורה, שלא תחשוב. לזה הודיענו, אם אתה חושב שלא היה דרך התורה, אל תחשוב. לכן הוא אומר, ושנאתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש. כל מה שעשיתי זה להתבונן בחוכמה, להכיר ולדעת את הדברים מתוך ניסיון, אבל לא תחשוב שזה היה מתוך אהבת התענוגות, כי ושנאתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש. כל מה שאני עמל ואוסף ענייני עולם הזה תחת השמש בלי דרך התורה, אני שונא את זה שאני אחותו לאדם שיהיה אחריי. למה? כי אם אני אעשה כן, אי אפשר שיהיה תיקון לנפשי. אם אני לא אעשה את הכל במחשבה לשם, אז יישארו חלקי נשמתי פה למטה, ואני אצטרך להיות תלוי במי שיבוא אחר כך ויתקן אותי,
ואולי הוא לא יהיה בסדר, יהיה סכנה עצומה אם הוא יהיה טיפש ולא יהיה חכם, או שיהיה רשע וישלוט בכל עמלי שעמלתי ושחכמתי תחת השמש. אז לכן אני לא עשיתי שום דבר לשם עונג גשמי. הכל היה בבחינת בכל דרכיך דעהו, שהנחתי חוכמתי תחת השמש. זאת אומרת, בדברים שהם למטה מהתורה ועלול לשלוט בהם הרשע ולא יוכל לתקן, אלא אדרבה יקלקל. לכן וסבותי אני, רוצה לומר כי הסכמתי בדעתי לייאש את ליבי על כל העמל שעמלתי תחת השמש. כל העמל, לייאש את ליבי ממה שתחת השמש, ועשיתי הכל על פי דרך התורה, ואני לא צריך שום תיקון של זולתי. לפי זה עולה שיש בפרטות בני אדם, בכל איש יש חומר וצורה, חומר זה הגשמי, צורה זה החלק הרוחני, וזה שכל ונפש הבהמיות, וכן בכללות, באופן הכללי יש אנשי חומר ואנשי צורה. יש אנשים שהם המון העם, יש אנשי צורה, אלה הצדיקים. ואנשי החומר יש להם תיקון על ידי אנשי הצורה. אלה שהם בעלי רוחניות, הם יכולים לעלות אותם. כמו שיש פיוט לסוכות, למשוך אלה את אלה. ואופן התיקון, כמו שאמרנו, על ידי שהניח האיש את שכלו בתוך נפש הבהמית, בא הצדיק והשתמש בנפש בהמיותו לצורך גבוה ובמחשבה קדושה, בכל דרכיך דעהו, נמצא שהוא מעלה את הנפש הבהמית של עצמו למקום גבוה, וממילא מתקן בדרך פרט לעלות את הנפש הבהמית של עצמו, ומעלה גם נשמות של אחרים כשהם מונחים בתוך נפש הבהמית שלהם. עד כאן זה הקטע. לסיכום, כל מי שמשקיע בעולם הזה, שידע שנפשו ונשמתו מחוברת לאותם דברים שהוא מחובר. בהסתלקות נשמתו מן העולם, חלקים מסוימים לא נפרדים ונשארים כאן. כשהוא יגמור את התיקון למעלה ויצטרך לעלות, לא יוכל, כי חסר לו את החלקים שנמצאים למטה, ואז צריך לחלץ אותם. מי יחלץ? רק צדיקים יכולים. ואיפה הם יכולים? רק במקום שידם שולטת. אם יגיע על ידם דבר של אותו אדם שהיה, אז אפשר לחלץ. אבל במקום של עבירה מהסוג שצדיקים לא נכנסים, לא ניתן יהיה לתקן בדרך זו. ואז יצטרך לחזור האדם בעצמו עוד פעם בגלגול, ויצטרך לחלץ את הכל מחדש ולתקן את עצמו. בסיפור הולך וחוזר, ואם הוא לא הצליח שלוש פעמים, הוא יתגלגל הוא בעצמו, או בתוך דומם, או בתוך צומח, או בתוך בעל חי, עד שהוא יתקן. וכל זה למה? מחסד השם שלא יידח ממנו נידח, ושכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא ויזכו. רק יש אחד שיזכה כך, ויש אחד שיזכה אחרי כך וכך, ויש אחד אחרי כך וכך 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 וכך, ואחרי זה יש אחד שיזכה כך, יש אחד שיזכה כך, יש אחד למעלה למעלה למעלה, יש אחד בגובה מרומים, יש אחד יד כיסא כבודו, וכל אחד לפי תורחו ועמלו בעולם הזה. יש המשך למאמר, איזה צדיקים מסוגלים לעשות ולא, אבל זה כבר יהיה כבד לערב זה, לכן אני עוצר כאן. מכל מקום, אתם מתעסקים בענייני החומר, כוונה, כוונה, תקשיבו טוב, כוונה, כוונה עושה הכל. אתה מוריד את הזבל מהבית, בעשה, להוריד את הזבל, בפרט שאומרים לך תוריד את הזבל, או איך אתה מרגיש. אבל בעצם זה חסד, אתה עושה חסד עם בני הבית, אתה גם אכלת, לא? אתה גם השארת שיריים, נכון? צריך להוריד את זה, למה שהשני יוריד, למה אתה לא?
וזה חסד, לפנות את הזבל מהבית. אם אתה מתכוון שאתה מוריד את הזבל, הרי אני הולך לקיים מצוות חסד עם בני ביתי, יש לך מצווה מן התורה. כדאי להתכוון או לא כדאי להתכוון? כדאי להתכוון. אתה נותן צדקה? תתכוון לתת הצדקה. לקיים את רצון הבורא. פתוח, תפתח, נתון, תיתן, ענק, תעניק, יש הרבה מצוות בצדקה. תתכוון, לא בשביל להתפטר מעני הנודניק, לתת על מנת לתת. כל כוונה שאתה מכוון למצווה, קודם כל חלקי נשמתך לא נשארים תקועים שם, ועוברים למעלה ומחכים לך למעלה, כי כל יום בעצם חלק מהנשמה של האדם נפרד ממנו, כמו שכתוב בספרים הקדושים, עד שנפרד החלק האחרון. אבל כל אחד מאיתנו צריך להבין, לא לבזבז את החיים לריק, צריך לעשות כל מה שרק אפשר להשתמש בעולם הזה. אבל לצורך גבוה להבינו שבשמיים. אפשר להנות, אפשר לשמוח, אפשר לרקוד, הכל אפשר. בגבולות ההיתר, מה שמתירה התורה והיא מתירה הרבה מאוד, בשמחה ועם כוונה לכבוד השם יתברך. בחיים אותו דבר, רק חיים של מצווה, ומקבלים שכר מהעולם הזה ושכר לעולם הבא, ולא מפסידים שום דבר. עד כאן הדרשה. עכשיו בנוגע למצב שבו אנחנו נמצאים. כידוע לכם שאנחנו נמצאים במצב שקרובים מאוד למלחמה. ואני כבר הייתי פה בפעם הקודמת, והתרעתי והזהרתי, וזה הולך ומצטמצם יותר ויותר. אם קודם היה מחשבה שיכולה להיות חזית אחת, ברור עכשיו שהחזיתות יהיו לפחות ארבע. איראן, סוריה, לבנון, חמאס. יכול להיות שיפתיעו אותנו עוד גורמים, אבל בינתיים ארבע זה גם הרבה. כשכולם מתכוונים להפציץ את ישראל ואת ליבה של ישראל, תל אביב, בטילים. והם מכסים היום את כל הארץ, וזה ברור. ויש משוגע בשם מהמדי שמתכוון ברצינות. והוא מכין את עצמו לקראת האירוע ההיסטורי מבחינתו, כיוון שהוא קנאי דתי שמאמין שזה מצווה, הוא גם אמר את זה בפיו, מצווה להרוג יהודים, והוא אוהב לקיים מצוות. והוא רוצה להרוג יהודים כמה שיותר. והוא גם חושב שהוא המהדי, הוא חושב שהוא המשיח של המוסלמים. רק הוא מדבר על זה שצריך להביא את המהדי, והוא מתכוון על עצמו. בקיצור, הוא מפגר אמיתי, ומכאלה צריך להיזהר, כי אי אפשר להשתלט להם על השכל, כי אין שכל. נותנים לו יד, מושיטים לו יד, אומרים יתנו לו מיליארדים, יתנו לו תמיכה, יתנו לו הכרה, יכניסו אותו לאום, יעשו איתו ככה, שום דבר. עוד קורים גרעיניים, עוד קורים גרעיניים. כמה שיותר פצצות, כמה שיותר ניסויים, הוא לא מוותר. עכשיו מי שחושב שהשאיפות שלו הם רק מקומיות ורק ישראל, לא. ישראל זה רק סיבה למסיבה. הוא בעצם רוצה להשתלט על כל העולם המוסלמי, ובפרט על אלה שנמצאים במזרח התיכון. לכן הוא מחרחר מריבות מדנים וטרור בתימן, בסעודיה, במצרים, בלבנון, גם מעבר לגבולות. הוא משתדל לעשות כל מה שהוא יכול, ותאים שלו וכסף שלו ואוניות שלו ונשק שלו עוברים ממקום למקום בשביל לחרחר מלחמה. אבל מי ששמע את ההרצאה שלי אתמול, אני כל יום מוסיף ומוסיף ומוכיח מהפסוקים, זה דווקא משמח. כי כשיש מתנגדים כאלה לעם היהודי, זה מרומם אותנו. הוא עוזר לנו לחזור בתשובה. סדאם הצליח קצת לעורר אותנו בתשובה, היא לא החזיקה הרבה, אבל אחמדי מתכוון ברצינות,
יותר מסדם. וכשזה יתחיל זה יהיה באמת קטסטרופלי, כי לא מתכוונים להפסיק את זה מיד, וכמו שאני מבין, מטחי האש יהיו בכמויות של מאות ואלפים טילים. אז מה נעשה באותו זמן? מה נעשה? מה נוכל לעשות באותו זמן? מה אתם אומרים? תתכנס השביעייה, ומה יחליטו? לשחרר חייל אחד, יש להם בעיה. כבר כמה שנים לוקח להם לדון ולהחליט מה התמורה שמוכנים לשלם, ועוד לא יודעים. וזה בלי מטח של טילים. אבל תארו לכם שכל יום יש מטחי טילים, וצריך להחליט מה עושים. מה יעשו השביעייה? מה יעשו השביעייה? עוד שאלה יש לי. תגידו לי, מה אתם אומרים אם היו מחליטים לא האיראנים, אלא 127 מדינות היו מחליטות, ביניהם ארצות הברית, רוסיה, סין, יפן, אירופה, איחוד האירופי ועוד מדינות, דרום אמריקה וכולי, היו מחליטות פה אחד שצריך להרוג את היהודים תוך 10 חודשים. מה היה עושה הקבינט? מה אתם אומרים? מה העצה? מה העצה? איזה עצה הייתם נותנים לקבינט? מה, להפיל אטום על כולם? נגיד שאתה הפלת אטום על כולם, אבל אם אטום אחד שלהם ייפול עלינו, לא יהיה לך עם מי לדבר אחר כך. השם יעזור, אני מסכים, אבל השם יעזור למי שרוצה להיות נעזר. מי שחושב שהוא נעזר בכוחות עצמו, השם לא יעזור. אם תצא קריאה מהקבינט, הגענו להחלטה שאין בכוחנו לעשות כלום וצריכים לחזור בתשובה, אם תצא הודעה כזאת מהקבינט, אני בטוח שזה יעזור. אבל אם לא תצא החלטה כזאת, שום דבר לא יכול לעזור. כן? מה אתם אומרים? מה? איפה הנתב? נרדמת? תקעת אותי כל הזמן. יש בעיה בשידור? טוב, יש בעיה בשידור. כן, אז מה אתם אומרים? יש לכם עצה? עצה צבאית. בואו נשמע עצה צבאית. או, היו מציעים לנו תחפושות בחינם ולהתערבב עם הערבים שלא ירגישו, ונצעק על יהוד, על יהוד, על יהוד, על יהוד, ואולי ננצל ככה. מה? ניצלים, יש לזה משמעויות נוספות. ניצלים זה גם באש. שאלה מאוד מה? שאלה מאוד כבדה. ואני אומר לך שהיא לא סתם כבדה. 70 אומות העולם יצאו נגדנו בגוג ומגוג. מה? לא הבנתי, מה אתה אומר? גולן, אתה יכול להראות לי את האיש? תודה רבה גולן. כן. תן לו מיקרופון, אפשר לתת לו מיקרופון? רק רגע. אני יכול לשבת? אתה יכול לשבת אם אתה עייף. לא עייף, אבל לעמוד גם יותר קשה. כן. הדעה שלי אומר ככה, אני עשיתי צבא בארץ. אני גם לא צעיר מי יודע מה, בגיל 46. קצת פחות יותר חיים לימד אותי, גם תורה לימד אותי קצת בחיים שלי. כן. אבל בוא אני אגיד לך כבוד הרב ככה, התהיה שלי ככה אומר, אם באים, שונים שלנו באים אלינו לאכול,
לתפילה יעזור והקדוש ברוך הוא יעזור לנו. זה הכי עזרה הכי גדולה, ואף אחד לא יכול לעזור, לא אטום, זה האטום הגדול מלמעלה, וכל השונאים שלנו ימודו בעזרת שלו. זה הדעה שלי. קודם כל זה יפה, אבל תדע לך שתפילה זה טוב מאוד אחרי שיש גם מעשים. בוודאי. אם אדם מתפלל... אני לא פירשתי את זה, סליחה שאני תוקע אותך כבוד הרב, אני לא פירשתי את זה לקמרי, אני עניתי איך שאני מבין את זה, אני לא יכול לפרש לך יותר מזה כי אני רחוק ממך, שאם אני אשב איתך איזה לילה איתך אנחנו נבין אחד השני. לילה שלם. כן. טוב. מכל מקום, אם אדם מחזיק במעשים רעים ומתפלל, זה נקרא בוצע ברך נעץ השם. אדם צריך לשנות את המעשים לטובה, ואז כשהוא מתפלל תפילתו מתקבלת. אז לכן צריך שעם ישראל ישנו את המעשים. מסכים איתך. מי היה פה בהרצאה הקודמת שהייתי שירים את היד? תורידו. מי לא היה בפעם הקודמת? תרימו. יפה. אז בפעם הקודמת אני שמעתי פה שיר שמסביר מה אפשר לעשות. כי מול חמאס וחיזבאללה, גם איראן ונסראללה, ובין לדן ואבו עמאר ופלסטין וכל השאר, יש לנו היסטוריה מנצחת, בתנ"ך היא כבר מונחת, השתמשו באבותינו וניצחו בה את כל אויבינו. התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהאד. התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם. השלום בו יבוא, רק לאחר גוג ומגוג. טילים רבים ופצצת אטום יפלו עלינו מכל מקום. מה נעשה לא להיפגע מכל מרעין בישין ורע? נרבה תורה וגמילות חסדים כהבטחת התורה והנביאים. התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהאד. התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם. אתם רואים שלט של מיליון? יש פה שלט של מיליון? אין שלט של מיליון. טוב, מיליון בעלי תשובה תוך שנה, אם אנחנו מסוגלים לעשות, אם אנחנו מסוגלים לעשות, אנחנו מביאים את הגאולה. איך מביאים מיליון? כל אחד מביא אחד. כל אחד מביא אחד. תוך שנה להביא אחד. קשה? לא קשה. יש לי דרך איך עושים את זה בזריזות. אבל לפני כן, אני רוצה שנשיר כולנו את ההמנון ונמחא כפיים. חזק חזק חזק, ונתכוון למחות את זכר עמלק והמדני ג'אד. קדימה. יש לנו היסטוריה מנצחת, בתנ"ך היא כבר מונחת. השתמשו באבותינו וניצחו בה את כל אויבינו. התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהאד. התשובה של כל שלום בוא יבוא רק לאחר גוג ומגוג. טילים רבים ופצצת אטום
ינחתו עלינו מכל מקום, מה נעשה לא להיפגע מכל מרעין גישין ורע, נרבה תורה וגמילות חסדים כהבטחת התורה והנביאים. התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד, התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם, התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד, התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם. מבצע מיליון חוזרים בתשובה, כל אחד יחזיר אחד השנה, משימה קדושה זו לשם שוויון תביא גאולה מאל עליון. סוף דבר הכל נשמע, עולם החומר כולו יגבע, ומול הצועקים שמע ישראל השם אחד. התשובה לכל ג'יהד, התשובה של כל העם היא גאולה לכל העולם, התשובה של כל אחד היא מכה לכל ג'יהד, התשובה של כל תודה. טוב, עכשיו נשאר רק לעשות תשובה ולהחזיר את עם ישראל בתשובה. רק רגע, אני אתן לך אפשרות. אבל מכל מקום צריכים לדעת, היום אפשר להחזיר יהודים בתשובה בקלי קלות. בקלי קלות. אני אגיד לכם, אם היו מציעים ריסוס, אתה לוקח בקבוק, לוחץ, משפריץ על חילוני, פתאום הוא אומר, השתבח שמו לעד, ברוך השם, איפה בית כנסת? אני בטוח שכולם פה היו מצטיידים עם ריסוסים והולכים, עולים לאוטובוס, ממלאים את כולם, ישר מתחיל מניין. אבל מה, אין ריסוס כזה, אין ריסוס כזה. אבל יש משהו דומה. ארגון שופר המציא משהו חדש שעושה את אותה פעולה, רק זה לא ריסוס שמתקלה, אפשר לחזור על זה כל הזמן. קוראים לזה דיסק, דיסק, דיסקים. והדיסקים האלה עושים הכל. יש את זה בדיסקונקי, יש את זה בדיסקים, יש ב-MP3, יש בכל פלטפורמה, ועכשיו הוצאנו גם ספרים חדשים, עולם התשובה, ספר ראשון שהוצאנו,
שגם כן פה יש שאלות ותשובות ודברים, עבודה של 4 שנים, משהו מדהים. אז למעשה הכנו הכל, אבל זה לא מספיק רק להחזיר בתשובה, כי צריך גם תורה. כתוב הרוצה לנצל ממלחמת גוג ומגוג, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אז בואו נדבר רגע תורה. מה זה תורה? צריך שיהודי יהיה מחובר לתורה. הרי שאלה ששואלים אותו למעלה, עסקת בתורה? מה הוא יגיד? לא עסקתי, אז מה עשית שם? לא הכרת את התורה של הקדוש ברוך הוא? לא קיימת מצוותיה? מה עשית שם? במה נבחרת להיות יהודי עם סגולה? איך בחרו בך אחד מתוך 6 מיליארד בני אדם? בשביל מה? שתראיתם בלוויזיה? שתלך למסיבות, לסילבסטר? שמה תעשה? במה אתה יהודי? בלי תפילין, בלי שבת, בלי כשרות, בלי טהרה, במה אתה יהודי? מה יגיד האדם? אז צריך להיות מחובר לתורה, והתורה מגינה ומצילה, וכשאדם נמצא במלחמה, אין זכויות כמו של התורה, כיוון שתורה שקולה כנגד כל מצוות התורה. אז צריך שלאדם תהיה קביעות של תורה. מה עשינו בשביל שנוכל לעזור לכל היהודים? יש כאלה שלא זכו ללמוד, יש כאלה שמתביישים ללמוד, יש כאלה שלא יודעים ללמוד, יש כאלה שלא התחילו ללמוד, יש כאלה שחושבים שהם לא יוכלו ללמוד, יש כל מיני טענות של יצר הרע שעובד על כולם. התורה שווה לכולם. ילד קטן בגן לומד תורה, כיתה א' לומד תורה, כל גיל, עד שהאדם זקן ובא בימים, כולם לומדים בתורה אותה פרשה. התורה היא בשביל כולם, גברים ונשים. אז לכן צריך להבין, אנחנו עשינו מאמץ גדול בשביל שנצליח לעמוד במלחמה הקרובה, ואנחנו שואפים קצת יותר להביא גאולה לעם ישראל ולעולם כולו. לכן אנחנו מעמידים 12,000 אברכים שילמדו בחינם עם 12,000 מעוניינים כנגד 24,000 תלמידי רבי עקיבא. כל יהודי שרוצה להיות מחובר בחברותה עם אברך חינם אין כסף פה בפסגת זאב, ורוצה ללמוד פעם בשבוע חצי שעה או שעה או שעתיים או פעמיים, כמה שהוא רוצה ובאיזה תחום שהוא רוצה בתורה, אנחנו מאפשרים זאת חינם. לכן הבאנו לכאן, כדי שיהיה לכם זכויות, אברכים שבאים בהתנדבות, והם ייתנו לכם תפסים. כל מי שמעוניין ללמוד, פעם אפילו בשבוע, פעם בשבועיים, ימלא את הטופס, ויצרו איתו קשר, וזכות התורה הזאת שהוא לומד, תגן עליו, ועל האזור שבו הוא נמצא, הגנה מרחבית. זאת אומרת, אין לנו כמו זכות התורה הקדושה. מה שהציל אותנו עד היום בין הגלויות, במשך 3,300 שנה, זה שהיינו מחוברים לתורה הקדושה. אלה שלא היו מחוברים, התבוללו, נישאו נישואי תערובת, ונפרדו מהעם היהודי. אדם שמחובר לתורה, התורה שומרת עליו, והזכויות שלו הם לאין שיעור. אז לכן, כל יהודי שרוצה לזכות זה הזדמנות, וגם אנשים למלא תפסים, להעביר אותם אלינו בחזרה, ואנחנו בעזרת השם נדאג שיתאמו אתכם מקום וזמן ללמוד, ושוב בחינם. כל מה שתרצו ללמוד, בעזרת השם יתברך, הזדמנות פז. דבר שני, זה להחזיר יהודים בתשובה, זו גמילות החסדים הגדולה ביותר. איך אמר מונבז המלך? אבותיי גנזו ממון ואני גנזתי נפשות. אפשר לצאת מהעולם הזה עם הרבה נפשות, הרבה נשמות. אתם יודעים שמי שמחזיר יהודי אחד בתשובה, יש לו דורות דורות של נצח
של כל מקיימי התורה שיצאו מהאחד הזה, כי בניו ובנותיו, נכדיו וניניו, עד סוף הדורות כולם שייכים לו, כמי ששם גרעין באדמה ויוצא מזה אילן פירות, שאחר כך הגרעינים מביאים עוד פירות ועוד פירות, וכל זה מהגרעין הראשון שהוא נטע. ואני רוצה לומר לכם, יהודים יקרים, שאני מאוד משתדל שתהיה לכם האפשרות והיכולת להציל יהודים ובקלות, ולא תצטרכו אפילו לדבר ולשכנע, בקלי קלות. אז אני ממליץ, אחד, על הספר הזה שהוא ספר חשוב מאוד, מלא דברי חוכמה, שאלות ותשובות בכל התחומים. זה ניתוח של 4 שנים של הרצאות. כל הרצאה מופיעה פה עם תמונות, נייר כרומו, 302 עמודים, ומחירו בסך הכל 50 שקלים מכספי מעשר, ומצווה להעביר אותו גם לאחרים. זה אחד. 2, אנחנו הכנו קטע קטן שמסביר לכם איך אפשר להחזיר יהודים בקלי קלות ובכיף. אנשים יושבים, צוחקים וחוזרים בתשובה. צוחקים וחוזרים בתשובה. בלי איומים, בלי הפחדות. צוחקים וחוזרים בתשובה. איך עושים כזה דבר? השם עזר שהוצאנו אנציקלופדיה אינטראקטיבית, שבאנציקלופדיה הזאת שתראו כרגע, תבינו איך אפשר להחזיר את כל חוג החברים והידידים שלכם בתשובה. שימו לב למה שאתם רואים תוך כדי מילוי הטפסים והחזרתם אלינו. בית. איך עושים? פשוט. יש היום דבר כזה שנקרא שחרורון. אתם יודעים מה זה שחרורון? שחרורון זה רצועת יד שהיא מפלסטיק שנמצאת על היד. אתם רואים? זה כרוך על היד פה וזה נכנס. וזה בעצם דיסקונקי, התקן USB שנכנס לתוך מחשב 8 ג'יגה. יש בפנים 3 ג'יגה סרטים שלי, הרצאות ושירים. כל זה נמצא בתוך 3 ג'יגה ו-5 ג'יגה פנוי. זה אתה עונד על היד. ואם נתקלת באחד כזה או כמה כאלה, אתה אומר לו, יש לך פנאי קצת? בוא נתחבר. טז. מחבר אותו. ואומר לו, בבקשה, הנה, תשמע מה שאתה רוצה, ותאזין, ותשכיל, ואין שום בעיה, שיתווכח עם המחשב. זה ערכת עזרה ראשונה, נקרא שחרורון. זה משחרר את האנשים מהשטויות והאבלים. זה דבר אחד. דבר שני שעשינו, זה אנציקלופדיה אינטראקטיבית. מה זה אומר? יש פה 2 דיסקים של DVD שמכילים 82 סרטים בפנים באורך של כ3 שעות, 240 שעות של צפייה בסרטים, מחולקים ל-1727 מקטעים, שכל קטע זה תשובה לשאלה שעלולים לשאול אותך בכל נושא ובכל תחום ביהדות. למה הייתה השואה? אתה כותב השואה, טז, מקבל תשובה. האם האדם בא מן הקוף? טז, מקבל תשובה. האם יש גלגול נשמות? טז, יש תשובה.
תחיית המתים מתי? טז, יש תשובה. כל שאלה, תשובה. הוכחות, מדע, אמונה, פילוסופיה, ארכיאולוגיה, מה שאתה רוצה. אתה רוצה לראות את תיבת נוח? יש פה את תיבת נוח שמצאו אותה על הרי הררת. מה אתה רוצה? גיל העולם, דינזאורים, כל מה שאתה רוצה בפנים. אני אראה לכם שלושה קטעים. נגיד שנתקלת באדם שאומר לך, תשמע, אני מוכן לחזור בתשובה, אבל תשכנע אותי שאני לא באתי מן הקוף. מה אתה עושה? פשוט, טז. לפי מה שאתה אומר, אתה מדבר על האבולוציה של דרווין. מי שאמרת ברירה טבעית זה דרווין, אם אתה לא יודע. אוקיי, אז אם הוא אמר, אז נשתמש בדבריו. אז אני אסביר לך, אני למדתי בבית ספר חילוני. אני הייתי חילוני, אני לא, אל תראה אותי ככה, אני התקלקלתי פשוט. אבל כשלמדתי בבית ספר תל נורדוי בתל אביב, אז נכנסתי לכיתה זן, בית ספר יסודי, והמורה לטבע אמר לי, אמנון, היום אנחנו נלמד שאתה קוף. אמרתי לו, אני קוף, אנטה ואבו קופי. אמר, לא, אני מתכוון ברצינות. אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, איך תוכיח? אמר, אני אביא לך אנציקלופדיה תרבות בצבעים, ואני אראה לך איך היה נראה הסבא שלך. אמרתי לו, אתה תראה לי את הסבא שלי? אמר לי, כן. הביא לי אנציקלופדיה תרבות בצבעים. מראה לי את האדם הפרה-היסטורי, יוצא מהמערה, עם אבו עגלה, עם אבוטה, והוא אומר לי, זה הסבא שלך. אמרתי לו, תסלח לי, זה דומה למשפחה שלך. התעקש, אמר, אני אקח אותך לחדר טבע, ואני אראה לך איך אתה התפתחת, בברירה הטבעית. לקח אותי לחדר טבע, וראה לי תמונות על הקיר של ההתפתחות, איך הייתי קופיקו קטן. לאט לאט הזדקפתי, זרקתי את הזנב, לבשתי חליפה, לקחתי תיק, נהייתי עורך דין. ואמר לי, בשנת 2000 אתה עוד תוציא מהראש שלך אנטנות. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, זה תורת האבולוציה של דרווין. אמרתי לו, תסלח לי המורה, זה נשמע לי בלבולוציה של דרוויש. אמר, אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, אם ככה המורה, גם אתה קוף. אמר, שמור דיסטנס. זה היה המורה לטבע. נכנסתי לשיעור בתנ"ך, המורה לתנ"ך אומר לי, תקרא בתורה. אני קורא בתורה, וייצר השם אלוקים את האדם. אמרתי לו, סליחה מורה, יש מחלוקת בינך למורה לטבע. אתה אומר שאני בן אדם, הוא אומר שאני קוף, מה אני בסוף? אמר, פה זה בחירה חופשית. אמרתי לו, טוב, איפה לשחק בהפסקה? על האספלט או על העצים? אמר, אנחנו לא מתערבים. שאלתי אותו, אם לשיעור הבא ייתנו לנו בוטנים, בננות, משהו? אמר שאין תקציב. אתם צוחקים, אבל המורה שלי לטבע עד היום הולך לבקר את המשפחה שלו בספארי. מסכנים, הם לא התפתחו. כנראה הברירה הטבעית לא לקחה אותם טבעים, השאירה אותם קופיקו. יש פה מישהו משפחת בבון? משפחת שימפנזה הגיעו הערב? אולי אדון אורנגוטן? אין פה, ברוך השם. אז אתם בני אדם. דרווין נשאר קוף. דוגמה שנייה, מה קורה אם אתם נתקלים באישה שיש לה תרעומת? מה התרעומת? היא שומרת שבת, היא מכינה ותורחת לכבוד שבת, אבל היא מתלוננת, הבנות לא עוזרות והבעל רק אוכל. האם ניתן לשכנע אותה שיהיו לה שתי שבתות בשבוע? בואו נראה. טוז. את חושבת שלנו יש חובות יותר ממה שיש לחילוני? כן. בואי אגלה לך סוד. החובות הם לי ולך אותו דבר, רק אני מקיים ואת לא. זה הוא חי, והוא חי יותר טוב ממני. איך? והבן אדם החילוני גם יותר חי, יותר טוב מהדתי.
מבחינת ההנאות בחיים, מבחינת החילוני. חילוני חי יותר טוב מחרדי? כן. אוי, איזה עונש יש לך שלא זכית לדעת. אוקיי, פה אצלך יותר טוב זה רוחני, זה במשהו בנשמה. לא, לא. לחילוני זה ממש עכשיו למציאות, קרוב לו. לא, גשמי. חרדי חי יותר טוב מחילוני, גשמי, גשמי. את יודעת למה? ולמה? אני אגיד לך למה. לנו יש כל שבוע חופש, שישי שבת, שולחן ערוך, נרות, בטח רק שבת. שישי שבת. זה רק שבת, שישי עובדים. יום שישי, עד שאני מכינה, עד שזה, עד הדלקת נרות, אז יש לי חופש. תן לה, תני לה, תני לה רגע, יש לה בית מסובך, אני רואה. חס וחלילה, חס ושלום, אין לי בית מסובך. אמרת שישי שבת חופש. נכון. אז שיהיו בריאים, זה לגבר, לבעל, לילדי, לבן. הם הולכים בית הכנסת, הם זה, הם חוזרים, אוכלים, שותים. צריך לקום למזוג, מי מוזג? האישה. נכון. אז לא הבנות, הם עייפות הבנות שלי. אבל תגידי שגם את עייפה, שלא ימזגו. אז מי ימזוג? לא, לא. מי שרוצה לאכול. סליחה, אנחנו עכשיו רצינים, נכון? זה לא מצחיק. שאלה, ואם לא תמזגי, נגיד את חולה, מה יקרה? אף פעם, ברוך השם, אני לא חולה. את רואה איזה זכות. אל תסתכלו עליי, אל תעשו עליי. זכות השבת מגינה עלייך, אחרת מי ימזוג? נכון, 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 אני לא מתכונן. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בבית הזה אני יודע שאין מי שימזוג, אז שהיא תהיה בריאה. נכון, אתה צודק. לא, סליחה, סליחה, הרי לא דיברנו על זה, נכון? אני אספר לך את הסיפור שלך בדוגמה, תקשיבי. אוקיי, תודה רבה. יש שניים שעובדים מתחת לאדמה, חופרים תעלות עם תוריה וחם, שמש, ומזיעים, מזיעים. אחד אומר, איזה בכת, איזה מזל, מנחוס כל החיים, תראה מה זה, אני חופר באדמה כמו קברן, כולם עוברים לי בעל הראש, אף אחד לא אומר לי כלום, לא מגישים לי מים, תראה איזה חיים, איזה מקצוע. השני שר, שורק, ועובד, מה אתה שמח? אני מקים את הארץ, אני דואג שיהיה לכולם מדרכות וכבישים וצינורות, וזה בזכותי, כולם שותים, כולם מבסוטים, וזה, שניהם עובדים אותו מקצוע, אותו מזכורת, זה רואה שהוא מפתח את הארץ, וזה רואה שהוא נקבר באדמה. זה תלוי בנקודת ההסתכלות. אשתי לדוגמה, כשהיא מגישה את הדברים, היא לא שורקת, כי אצלנו לא שורקים, אבל את רואה את האושר על הפנים, סוף סוף, בעלה בבית, הילדים בבית, היא יכולה להגיש להם, לתת להם לאכול מהמטעמים שהיא טרחה והכינה, היא נהנית שאנחנו אוכלים, היא נהנית שאנחנו שרים, היא נהנית מדברי תורה, היא נהנית מכל רגע שבמחיצת המשפחה, והיא, דווקא היא, הכינה וטרחה לכבוד שבת. לכן אני אומר לה בערב שבת, וכל הבנים, בבנות, אשת חיל מי ימצא. אז איך השבת אצלכם, טובה או לא? ברוך השם, אין לי תלונות. רגע, זה כמו יום חול או יותר טוב מיום חול? לא, ברור שלא. זה יותר מנוחה? זה יותר מנוחה או פחות? אני ברוך השם מחכה, אני אומרת לבד יהיה פעמיים בשבוע שבת. אבל את תצטרכי לתרוח פעמיים. טוב, מה אני אעשה? לא חשוב. אבל לא, אתה אמרת שנחים. בטח נחים. שזוג נחים. בטח זוג נחים. אבל אישה עובדת, יאללה. אז למה ביקשת עוד שבת? אז נכון, צריך להעריך. למה ביקשתי מה? סליחה. סימן שביום חול יותר קשה, נכון? כן, נכון. אפילו שלום מכין. כי אתה מגייץ ואתה זה. פה אתה לא מחבס ולא מגייץ. יפה. לא הולך לבית כנסת. אז נחים, ומה עושים החילונים? מחבסים ומגהצים. ורוקדים, ועושים כלים, ומכינים, נכון, ומעשנים, ועשן, וריח, וטלוויזיה, ולכלוך, וקלפים, וששבש, וטחטחטח, וטחטחטח, וויכוחים, ומריבות, וטלפונים, ובלגן, ומה? ואחר כך בבוקר נוסעים בשביל 200 גרם בשר עד טבריה, בדרך נתקעים בפקקים, יורדים בחורשה, אוכלים, עולה על זה זבובים, חול, לכלוך, הכל. חוזרים באמצע, מקללים, רבים, סתירות, כפות, הכל, מה יותר טוב? מה יותר טוב? כל
כל הזמן שדיברת אמרתי שאתה צודק, אני שומעת הקלטות שלך, לפי דעתי אתה צודק. ברוך השם, תהי בריאה. שבת שלום, שבת שלום. את יודעת, רק כשאומרים את המילה שבת שלום, כבר נכנסת על הבן אדם מנוחה. כבר, רק שומעים את המילה שבת שלום, כבר האדם חי אחרת. מה קורה אם מגיע אדם רברבן לעבודה שלך, אחד מהלקוחות, והוא מציג את עצמו כידען גדול שיודע הכל בכל מכל כל, אבל בעצם הוא לא יודע כלום. איך אתה מסתדר עם אחד כזה והוא גורר אותך לוויכוחים לאורך הרבה זמן? מה עושים? אומרים לו, תמתין רגע, טז, הכל בא מעפר וחוזר לעפר, אבל אתה צריך לזכור דבר אחד. אתה עכשיו מדבר, כן? אתה נשמה בתוך גוף. כן או לא? כן. אתה נשמה בתוך גוף. כן. אז אני שואל לך, מה זה נשמה? אני מאמין בזה. אמרת כן. בנשמה אני מאמין. מה זה נשמה? נשמה דבר לא מוסבר. לא מוסבר? כן, גם אתה לא יודע מה זה. כל דבר שאתה לא יודע, גם אני לא יודע. אתה לא יודע. בסוף נהיה אותו דבר. אבל רק רגע. אם נהיה אותו דבר, אני עם ציצית, תצטרך לשים ציצית. אבל היה פסיכולוגים בעולם. כן. שינו את המושג פסיכולוגיה. ל? למושג תורת ההתנהגות. כן. משום שלא יודעים מה זה נפש. לא יודעים. ומה זה נשמה, וגם אתה לא יודע. גם אני. כן. בוא אני אגיד לך שאני כן יודע. כתוב בתורה. כתוב. עזובתי מה שכתוב, תפעיל את השכל. רגע. עזוב מה שכתוב. למה אמרת על פסיכולוגים שהם כתבו לזה, קראו לזה תורת ההתנהגות? עזוב מה שכתוב, דבר עם זכר. עזוב מה הם אמרו. למה אתה אומר שכתוב בספר על המקובלים מצפת לפני 100 שנה? עזוב את הספר, דבר עם זכר. נכון. נכון? למה אתה אומר שכתוב 80 מיליון? עזוב את הספר, דבר עם זכר. זה ההיגיון. זה ההיגיון. עכשיו אני שואל אותך. איך ההיגיון שלך קובע שיש לך נשמה כשאתה לא יודע אפילו להסביר אותה? הנשמה, כן. הנשמה, כן. זה ישות בלתי מוסברת. נשמה זה ישות בלתי מוסברת. של האדם שאני מקבל את הקיום שלה. רגע, מה קורה עם הנשמה ברגע שאדם מת? עולה. עולה, לאן? אצל הדרוזים היא גם חוזרת. בסדר, אבל לאן? זה אצל הדרוזים. לא יחוז, בסדר. מי אמר לך? גם אצל היהודים. זאת אומרת שאתה... גם אצל היהודים. נכון. אז למה אתה אומר רק דרוזים? זה לא התורה. עזוב תורה, מי מדבר על תורה? אני באתי בשם התורה, מה קרה לך? אני באתי בשם השכל. עכשיו אני שואל לך שאלה. הנשמה שלך עולה, לאן? לא יודע. שביל החלב. שביל הבשר. רגע, אני רוצה להבין. עולה זה אתה יודע. מי היא אתה לא יודע. לאן עולה אתה לא יודע. גם אתה לא יודע. אני ברור, כל מה שאתה לא יודע גם אני לא יודע. בטוח שאתה לא יודע. אבל מה שאני יודע אתה יודע? כמעט. כמעט. כן. אז אני אשאל אותך שאלה. מה זה וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה? ויפח באפיו נשמת חיים. כן, זה דוגמאות. כל דוגמה כזאת עולה 5 אגורות. שווה 1,727 כאלה. האנציקלופדיה הייתה צריכה לעלות $1,000. משום שהושקע במשך 8 שנים, למעלה מ500,000 רק לעשות את המנוע החיפוש הזה, שיוכל למצוא את הקטעים מהתמליל, את הקטעים מהסרטים, ולחבר אותם ביחד. צריך היה לכתוב את כל ה-240 שעות, והיה צריך לחתוך אותם לחתיכות, לפי נושאים ושמות, ואחר כך לקחת את כל הקטעים האלה ולחתוך אותם בסרטים, ועל שולחן עריכה במשך שנים, ואחר כך לרכז את זה לאכסניה אחת, וייצא אנציקלופדיה. דרך אגב, אין בעולם עד היום אנציקלופדיה אינטראקטיבית כזאת, שאתה שואל שאלה והיא עונה בסרט. אין אנציקלופדיה, זה פטנט שלנו ראשון בעולם. שואלים שאלה בתשובה בסרט. אבל, לאחר שנפטר מורי וריבי, הרב הגאון המנוח
רבי יהודה שפירא, לעילוי נשמתו החלטנו להוריד את המחירים למחירים מצחיקים, כדי שכל אדם יזכה ונשמתו תזכה בעולם העליון ותזכה אותנו גם כמליץ יושר. אז יהודים יקרים, בשבילכם 100 שקלים בלבד. יש לכם אנציקלופדיה כזאת שאתם יכולים להחזיר את כל פתח תקווה בתשובה. מי שיש לו שני דיסקים כאלה, גמר את הסיפור עם שאלות. מי שיש לו, מתיישב, שומע, רואה, במתהפך. אז מי שרוצה בעזרת השם יתברך, ירים את היד, ישלוף 100 שקלים מכספי מעשר, ייקח שני דיסקים, 240 שעות, שזה גם סרטים וגם מקטעים, שאלות ותשובות, לתוך הלילה, כמו שאומרים, חודשים. מי שמסתכל בזה, נמכר ומתפטר מהטמבלוויזיה. שתיים הוא מרוויח. לא צריך יותר לצנות והבלה. אפשר לראות דברי תורה וקדושה, לחזור ולהחזיר יהודים בתשובה. כן, כל מי שמעוניין ב-100 שקלים יקבל את האנציקלופדיה, יוכל להחזיר רבים בסביבתו. 50 שקלים הספר עולם התשובה לאלה שמעוניינים. לאחר מכן נעבור לשאלות ותשובות. למי שלא שם לב, בסקיות שקיבלתם יש MP3 שקיבלתם חינם. יש בתוך ה-MP3 43 קלטות בפנים, 120 שעות של דברי תורה ושאלות ותשובות. אז תשימו לב, זה MP3 למכוניות ולשמיעה. האנציקלופדיה זה בסרטים, 82 קלטות, 100 שעות של דברי תורה, שאלות ותשובות בכל תחום, על כל שאלה תשובה. אלה שרוצים להזמין, הצופים בנו באתר האינטרנט, יכולים להזמין בשולי השידור הישיר, יש פרסומות, ללחוץ עליהם ולהזמין, מי ישלח לכם. מיד אנחנו נעבור לשאלות ותשובות, ויש לי הפתעות ומתנות גם בסוף הערב. זריז, כל מי שמעוניין ירים את ידו ויקבל מכספי מעשר. להעביר ערב שלם ועוד ערב ועוד ערב ועוד ערב, חודשים עם האנציקלופדיה, וזה לא נגמר. כל שאלה תשובה. כן, מי שרוצה לשאול, שירים את היד. מיקרופון אני צריך. כן, מי שרוצה אנציקלופדיות, פה בבקשה. אצל הנשים יש מישהו? מיקרופון. שמה שים לב, שים לב. פה שואל. שים לב, השואל פה, כן, כן, תן לו, כן, תעמוד. כבוד הרב, שלום לך. ערב טוב. רציתי לשאול אותך שאלה כזאת, ככה הרב שלי אמר לי שכולם צריכים להיות צדיקים, אז המשיח יגיע ככה, או כולם חילוניים, נכון? לא, בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב. מה זאת אומרת?
שאנשים יהיו או כאן או כאן. לא שכולם יהיו צדיקים או כולם יהיו חילונים. מדובר או חילונים או דתיים, לא באמצע, לא פרווה. אנשים יהיו באחד משתי הקצוות. אז זה מה שאמרתי. לא. או שכולם יהיו הבדל. על הפנים או שכולם לא. יהיו על הצדיק. לא, יש הבדל. איזה הבדל? לא הבנתי. ההבדל הוא, אתה מתכוון ששבע מיליון בישראל דוגמה יהיו או צדיקים או שבע מיליון יהיו חילונים. כן. ואני אומר שיכולים להיות לדוגמה שני מיליון צדיקים וחמש מיליון לא צדיקים אבל לא פרווה. בשני הקצוות. הבנת? עוד שאלה אפשר? כן. איך אני מסביר לבחורה ש... היה צריך להיוולד לתינוק, התינוק נפטר בבטן. עכשיו, איך אני מסביר לה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה לטובה והכל, היא לי, בשבילה עכשיו הכל, כל זה שטויות, כל זה שקר. איך אני מסביר לה שהכל לטובה והקדוש ברוך הוא מדריך את כולם ככה? היא מבינה בכלל, מאמינה או שלא? אפשר להגיד, היא הייתה מאמינה. עכשיו... לא אכפת לה כלום, בשבילה הכל זבל, סליחה. הבנתי. זאת אומרת, היא הייתה יכולה למות בעצמה והיא נשארה, אבל היא כועסת. לא, לא, היא לא הייתה אמורה למות. למה פשוט... אתה אומר שלא? לא, היא לא הייתה אמורה. איך אתה קובע שלא? הרופאים אמרו שהתינוק נפטר. מי זה הרופאים? הרופאים יכלו להציל את התינוק? לא, אי אפשר. אז הם גם לא יכלו להציל אותה? מה דעתך שהקדוש ברוך הוא הביא את התינוק תמורתה? מה אתה אומר על זה? לא יודע מה להגיד. אה, אתה לא יודע. עכשיו אני רוצה עוד להגיד לך. התינוק ודאי שלא אשם כלום, נכון? נכון. עכשיו, אם הוא לא אשם, אז הקדוש ברוך הוא לקח אותו על מה? על מה שלמדנו קודם, גלגול. כי הוא לא אשם. אבל למה להביא לבחורה צעירה שרק התחתנה בגלל? לפי החשבון שיש לה בשמיים, היא צריכה לשלם עונש כזה. לדוגמה, אם בגלגול קודם שלה היא הפילה והרגה עובר מרצון, עכשיו הביאו אותה בלי רצון. אבל כבוד הרב, זה... איך אני אסביר לך? בן אדם כשהוא מאמין, הכל טוב ויפה, פתאום בום, הוא נותן לך כזאת עם מכה. פתאום הוא מת. אדם כן, מאמין, למה? פתאום מת. למה לבן אדם כשהוא מאמין עכשיו הכל טוב לא ויפה? לא הבנתי, למה... מי שמאמין שלא ימות? לא. פתאום מת המאמין בעצמו, מה עושים? לא יודע. יעקב אבינו היה מאמין? כן. ומה קרה בסוף? נפטר. איך זה? בסדר, אבל... מה בסדר? אה, בגלל שהיא בחורה צעירה? לא, לא קטע הזה. אז מה? בן אדם בא, מתחזק, הכל טוב ויפה, אני מדבר בשם עצמי. כן. היו לי צרות, תאמין לי, הצרות האלה הפיעו אותי חזק. כן. אני אומר לך, ירדתי חבל על הזמן. כן. והייתי יותר דתי, כמעט הלכתי לישיבה. כן. הצרות האלה גרמו לי לא ללכת לישיבה. כן. אז שאלת לך שאלה. אתמול חייל שההורים שלו לא כל כך שמחו שהוא הולך לצבא, הלך לצבא ונפלט כדור והוא מת. דווקא שהוא התחיל להיות חייל בן 19 והכל פתאום הוא מת? מה זה? לא יודע, אבל אני מתכוון למשהו אחר. מה תסביר להורים? תסביר אתה עכשיו להורים, מה תסביר? הכל בידי שמיים. תודה. ואצל התינוק שלכם זה לא בידי שמיים? צודק. תודה. טוב, תודה רבה. תהיה בריא. עוד רגע. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב ולא לחטוף מיקרופונים, כן. תן לו, תן לו, אין דבר. פעם ראשונה. יש לי שאלה, רציתי לדעת. איך אני יודע שהתפילה שלי באמת מתקבלת? מרוב שאני מתפלל, מתפלל, אבל מה, אני לא רואה שאני מקבל משהו עם זה. אז איך אתה יודע שהיא מתקבלת אם היא לא מתקבלת? אני שואל אותך. כל תפילה מתקבלת בסופו של דבר. מתי? או.
יש תפילה ליום, יש תפילה לשבוע, יש לחודש, יש לשנה, יש ל-40 שנה, ויש לדורות הבאים שלך. נו, תלוי מה הזכויות. כל בוקר אני מתפלל כך וכך, אבל תלוי, מה לא מתגשם. תלוי מה שינוי המעשים שלך. יש לי מעשים גם טובים וגם רעים. תודה. ענית לעצמך. נו, בוא נגיד ויש לי מעשים טובים, מה אני עושה? ובכל מקרה התפילה שלי לא מתקבלת. אחד מבקש מהבנק הלוואה. כן. ולא מאשרים לו. למה? שואלים אותו. אם יש לו משהו פיקדון, נותנים לו. אם אין לו פיקדון, לא נותנים. או, אז רואים שהוא פעם נותן, פעם לא נותן. פעם צ'קים חוזרים, פעם לא. פעם עובד, פעם לא עובד. פעם כך ופעם אחרת. אז הם אומרים, זה אדם לא יציב. אם ניתן לו הלוואה, נצטרך לעקל לו את הבית. אין להם ברירה. נכון? אז לא נותנים. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלך, ולאור הדברים שאתה מבקש ולאור הניסיון שלו איתך, הוא מבין שאם הוא יענה לתפילה תשתמש בה לא כל כך טוב. עכשיו בוא נגיד אני הייתי, אבל הבנת מה אני אומר, נכון? לא הבנתי. בוא נגיד סתם דוגמה, שאתה רוצה להיות עשיר, נגיד, והתפללת שאתה רוצה להיות עשיר בשביל שיהיה לך קצת רווח ולא במצוקה כספית, בסדר? אבל הוא כבר רואה את הסרט אחרי זה, שאתה הולך למסיבות, אתה הולך לפה, קונה שטויות. מה? יש לי ברירה? לא, יש לו ברירה, לא לתת לך. למה? כי הוא לא רוצה שתלך למסיבות. הוא לא רוצה שתלך למסיבות. אז מה אני אעשה? מה תעשה? תלמד תורה. למדתי. וזהו, נגמר. מה זאת שאני אעשה עוד? לא הבנתי, למדת תורה ונגמר? כן. זהו. אז אפשר לשחרר אותך בכלל. כי גמרת, גמרנו, אין כלום. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? ילך לעבוד? אדוני, אתה תקיים תורה ומצוות לפי שולחן ערוך, ואתה תקבל גם מילוי שאלות שלך אצל הקדוש ברוך הוא. כשהשם רואה שהתפילות יזיקו לך, הוא לא יענה לך. דברים שיועילו לך, הוא ייתן לך. אם תבקש ממנו לדוגמה בקשות ברוחניות, הוא ייתן לך. אבל אם תבקש בגשמיות והוא רואה שאתה תשתמש בזה לא לטובה, הוא לא ייתן לך. לכן כתוב שהקדוש ברוך הוא גומל חסדים טובים. מה, יש חסדים לא טובים? לא יודע. חסדים זה טובים. אומרים לא, חסדים שיהיו לטובתך, הוא נותן חסדים כאלה. אבל אם יהיו לרעתך, הוא לא נותן. הוא לא רוצה לסבך אותך. אבא לא נותן לבן שלו אופנוע. למה? הוא פוחד שהוא אחר כך ייפול במדרון ויאבד את הילד. הוא לא רוצה לתת לו אופנוע. אז אפשר להבין את האבא או אי אפשר להבין את האבא? הוא דואג לבן שלו. בדיוק, גם הקדוש ברוך הוא דואג לך שהתפילות לא יתקבלו אם הם לא לטובה. מה יעשה אחד שאין לו אבא? אין, לכולם יש אבא בשמיים. בסדר, זה אבא רוחני. אין אחר, זה האבא של כולם. ומה עם האבא ביולוגי? אבא ביולוגי בינתיים נמצא, אחר כך לא נמצא. מה יהיה אחר כך? אם הוא מת בגיל צעיר, איפה הוא נמצא? תלוי מה הוא עשה. תלוי מה הוא עשה בימי חייו. מה הוא עשה? אני לא יודע מה הוא עשה. גם אני לא יודע, אז איך אני אענה? הוא חיים של אושר, ופתאום קיבל, אני יודע מה, התקפת לב ומת. מה, השאיר שלושה יתומים וככה הם חיים? נכון, נכון. תלוי מה הוא עשה? בוא נגיד, הוא עשה הרבה מצוות, הוא שמר, הוא עזר לאנשים, הוא אפילו פרנס גויים גם. כן. אז מה, לקח אותו בגיל צעיר? למה לקח אותו בגיל צעיר? אני אגיד לך. כולם מדברים על זה. אם זה כמו שאתה מתאר אותו, אם זה כמו שאתה מתאר אותו שהוא היה צדיק ועזר ופרנס והכל והכל והכל, אז בעצם הוא היה בסדר גמור, הקדוש ברוך הוא אומר יופי, בוא מגיע לך גן עדן. למה צריך להשאיר אותו עוד פה אם אפשר לתת לו גן עדן מוקדם? אבל יש אנשים שמדברים ואומרים, עזוב מה שמדברים. אומרים למה לקחו אותו מוקדם מאשר שהיו מחיינו. עזוב מה שמדברים, אנשים מדברים כל היום. אני יודע שמדברים, למה שאני... אתה עבדת פעם? בזמן בארצות הברית, אז שמעתי את זה מכולם. עבדת פעם? עבדתי, כן, עבדתי בהרבה מקומות. באיזה תאריך היית מקבל משכורת? בעשירי לחודש. אם היית מקבל דוגמה בשני... היה לי גם ימים שהייתי מקבל פדיון יומי. אם היית מקבל דוגמה בשני לחודש, היית כועס על המעביד? לא.
למה לא? משבח אותו. למה? כי הוא מביא את זה בשני ולא בעשירי. מביא קודם. כן. ואם נתנו לאבא שלך גן עדן קודם, מה זה לא טוב? אני לא יודע. אני יודע, זה טוב, אמרת משבח אותו. כי אם מקבלים גן עדן יותר מוקדם, יותר טוב. איך אתה יודע שהוא מקבל גן עדן? אתה אמרת שהוא צדיק ונותן ומפרנס לא ואפילו לגויים והכל. אני לא אמרתי שהוא צדיק. אז הוא לא היה צדיק. הוא היה בן אדם רגיל. לא צדיק. הוא לא היה צדיק, הוא היה אדם פשוט, אבל היה עוזר לאנשים והיה... שמעתי, אבל הוא לא היה צדיק. לא היה צדיק. אם הוא לא היה צדיק, אז לוקחים גם כן אנשים יותר מוקדם. אז למה הילדים טובים מזה? אני אסביר. לוקחים יותר מוקדם גם את אלה שלא צדיקים, בשביל שלא יחטאו עוד ויצטרכו לקבל עונש יותר. ולמה הילדים? הילדים יש להם חשבון לפי גלגול קודם שלהם. זה הם באו לעולם. למה הם באו לעולם? היו שם נותנים את החשבון. שפה עוד הפעם ולהתגלגל פה ולעשות שוב פעם פה. אם החשבון היה מסתיים שם, באמת זה היה נשאר שם. אבל כיוון שהחשבון לא הסתיים וצריכים להשלים את הנשמה כמו שהסברנו, בדרשה, צריך להחזיר אותם לפה, להשלים את התיקון. כל פעם יחזור לפה. כמה פעמים שצריך, עד שהוא יתקן. אבל כמה שנים חיה העולם הזה? כמו שאתה, לדוגמה, שסיימת כבר ללמוד תורה, יש לך בעיה, צריך להתגלגל עוד פעם אם לא תשלים. כן. כן. טוב, רגע. כן. כן, שם יש שאלה אצל אנשים. רגע, רגע, עוד מעט. תן לנשים קודם. קודם לנשים. תן לו. תכף, תן לו. בריצה שמה, בריצה. תן לה שם באפור, באפור, שמה באפור. כן. כבוד הרב, רציתי לבקש, לשאול אותך אם אתה יכול להעניק ברכה לאישה שיושבת פה לידי, לזרע בר קיימא. כן, מה השם? אשירה אהובה בת שרה הינדה. אשירה אהובה בת שרה הינדה, היא ובעלה. ערן בן אסתר. ערן בן אסתר, עסקו לזרע חי וקיים מהרה. אבל בתנאי שהוא לומד שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים רצוף, ועד חצי שעה ספר שערי תשובה, שרבנו יונה שלושה חודשים רצוף, ויש לכם פתק בסקית שכתוב הדרכה בעניין זה. עזרת השם. אמן. יש שאלה. כן. איך אני משכנע מישהי לשים כיסוי ראש? היא פה? כן. זאת של ידך? כן. יופי, את מחזירה לה. פשוט מאוד, יש לי שלושה צבעים, שחור, בז' ולבן, ואם היא שמה את זה... זה גם עם סמל של שופר, אם היא שמה את זה, נותן לה ברכה בעזרת השם יתברך. איזה צבע לתת? איזה? לבן, לא? לבן? לבן. כן. בוא, לבן, יעקב, תן לה לבן. עכשיו, עכשיו, לשים עכשיו, שתקבלי ברכה עכשיו. ואין לנו על מי להישען. ואין לנו על מי להישען. נפלא, נפלא מאוד. מה שמך ושם האמא? סיוון, ושם אמא שלי זה לנה.
סיוון בת דנלה? סיוון בת לנה. סיוון בת לנה, תזכי לכל טובה וברכה, בריאות והצלחה, שפע של פרנסה וזרע חי וקיים. עוד ברכה אחת. כן, עוד ברכה. עוד ברכה לזרע שקיימה לבנות, אם אפשר, לקרן הדסה בת תמר. קרן הדסה בת תמר, תזכה לזרע חי וקיים מהרה. כן, תן להם שם מיקרופון. רגע. בריצה. תכף, תכף. תן לו מיקרופון שם. פה למטה, למטה, כאן, כאן, זה, זה, כן. תן לו, כן. שלום, כבוד הרב. שלום, שלום. יש לי שאלה בקשר לנס חנוכה. או. שמן שהוא טמא, ראוי להדלקה? בציבור, כן. בלבלתי אותך, לא נורא. השאלה שלי הייתה אם שמן טמא ראוי להדלקה, למה הנס הזה היה? הרי היו גם פחים שהיו טמאים, אז אפשר להדליק איתם. נכון. אז למה... אבל הקדוש ברוך הוא רצה להראות שבגלל שהחשמונאים רצו לשמור על טהרת עם ישראל, ולכן הם יצאו במסירות נפש ללחם נגד יוון שרצו לטמא, אז כיוון שהם דאגו שיהיה הכל בטהרה ועל טהרת ישראל, אז השם עשה להם נס שמצאו פח אחד חתום בחותמו של כהן גדול, ודווקא שיהיה טהור וממנו יאירו הנרות. ועוד שאלה רב. כן, על פורים. לא, לא. אסור למחוק את שם השם, נכון? נכון. עכשיו יצא קאט שרושמת את שם השם על כבישים בירושלים. מותר לנסוע על הכביש הזה? שאלה. השאלה מי כתב את זה? אם כתבו את זה מטומטמים כמו אלה, אז יכול להיות שאין שום קדושה בזה, כמו בספר תורה שכתב אותו מין יישרף. אם זה נכתב על ידי מין ואפיקורוס, אז שורפים את הספר עם השמות, כי השמות אין בהם שום קדושה. אז מן הסתם אין בזה איסור, אבל תשאל פוסק הלכה. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא. כן, תן לבחור פה בפינה, בחור פה בפינה, כן. שלום לכולם. שלום לכולם. יש לנו פה בחור שלא מאמין. אשרב שזכה. עוד שני אנשים שאיתו, הוא פשוט אומר לנו, כאן יושב על ידי, שהתורה היא בעצם מה שדרווין אמר, שהאדם נוצר בתהליך של התפתחות, והמדע אומר את זה, וזה הוכחות, וכל מה שנאמר כאן הערב זה סתם שטיפה. תן לו. א' כל, ראיתי את כל הדיסקים שלך, שמעתי את הכל, חשבתי שאני אבוא למקום כזה, אז רוב האנשים שיהיו פה הם חילונים או לפחות כמה לא מאמינים. אני רואה שחוץ משלושתנו, בעצם כל האנשים פה זה הדת מעריצים שלך. זה אנשים שכל מה שתגיד, ימחאו כפיים ויגידו כן, אתה מחזק את המחוזקים. קודם כל, למה אתה כועס? לא, אני לא כועס. רגע, שיש לי כל כך הרבה מאמינים כמו שאתה קורא להם. אתה מחזיר אנשים בתשובה. אז מה לא טוב? סימן שאני מצליח. ורק אתה, רגע, זה אומר שרק אתה נשארת. אז זאת אומרת, אתה בבעיה, לא אנחנו, כי אנחנו הרבה, ואתה מיעוט. כנראה אתה חי בסרט חבל על הזמן. נכון. כי כל המכרים שלי וכל החברים שלי הם אתאיסטים. ומה ששמעתי פה זה סרטים, האנשים האלה, העם הדתי, האנשים האלה, כן. הם לא מכירים את התורה של דרווין. אז אתה מספר פה סיפורים, שתסלח לי, גם אתה בור, כן. ואתה לא מבין שום דבר במדע, ואתה מוכר להם כל מיני סיפורים שהבן אדם, הבנתי. גם דרווין לא אמר שבאנו מהקוף. זה הרבה יותר מורכב ממה שאתה אומר. הבנתי, אתה יודע מה מעניין, אתה מוכר פה לאנשים אשליות ושטיפות מוח. אתה יודע מה, ויינט לא חושבים כמוך, דווקא היום הם פרסמו כתבה עליי בוויינט, ודווקא על דרווין. בוא תפתח לו את ויינט ביהדות ותראה לו מי אהבל. בוא נראה. מה, לא מעניין אותי. תעצור רגע. בוא נראה, ויינט.
נט? וואי, וואי נט, וואי. כתבה בוואי נט על דרווין ביוטיוב. אנשים פה, כל מה שאתה מראה להם, הם מקבלים את זה פשוטו כמשמעו. ואתה כל מה שדרווין אומר מקבל פשוטו כמשמעו. ואתה חושב שאתה חכם כי אתה מוטציה ספונטנית. אני לא יכול להסביר פה לאף אחד, כמו שאתה לא יכול להסביר לי בשעה את כל התורה ואת כל הקבלה. אני יכול להסביר. אז גם את זה, אני יכול להסביר, אז זה אומר שאין בה הרבה, ותאמין לי שיש בה הרבה. אני יכול להסביר. אתה לא יכול להגיע. אתה לא יכול להגיע לרזולוציה. אני יכול להסביר. שוטר יכול להסביר ברגע שאתה בעיה. הוא לוקח לך את הרישיון, הבנת? הוא לא צריך להסביר לך את כל החוקים, פשוט הוא לוקח לך את הרישיון. יש דברים שאפשר להסביר ברגע, לא צריך את כל החוקים. אתה פשוט לוקח פה סיפורים, איזה מוסיף סיפורים? מוזיקה. איזה סיפורים? לא יודע, נכה קם מפה, זה, אתה מוסיף לזה איזה נכה, מיני... איפה נכה? פלפל דרמה ומלח. איפה פלפל דרמה ומלח? איזה... מה עושתם בלוויזיה שלך? מה עושתם בלוויזיה שלך? פלפל דרמה ומלח וטלה נובלה. והבאלה, מה עושה? וזה התרבות שלך. אבל הדת שלך... ואתה באת מהקופים, איך שחררו אותך מגן חיות? אתה בצורה של... איך שחררו אותך מגן חיות? א' כל לא באנו מהקופים. מאיפה באנו? זה מראה שאתה לא מבין כלום. הבנתי, דרווין, מאיפה אומר התפתח? אתה רק יודע להשתמש ופק הפק על דבר. מאיפה התפתח האדם? מאיפה התפתח האדם? אתה יכול להצחיק את האנשים שכבר... מאיפה התפתח הקהל? מאיפה? מאיפה? מאיפה הם לא מקופים? מאיפה? נו תגיד, מאיפה הם התפתחו? מה שהוא מנסה להגיד זה שלפי כל הספרים המדעיים, לפי הוכחות, כל הדת, אני לא יודע אם מישהו פה ינסה להבין את מה שאני אומר, כל הדת זה לא מה שאנחנו... ברור שלא, מי שקוף לא יכול להבין דת. זה לא לפי עניין של קוף או לא קוף. קופים זה בננות. אנחנו לא דיברנו על קופים בכלל. קופים דרווין זה התפתחות האדם מן הקוף. אנחנו מדברים על היווצרות החיים. היווצרות! אתם מבינים בהיווצרות אתם? החיים נוצרו. אתה מבין בהיווצרות? בוא אני אשאל אותך שאלה. זו הוכחה. אני אשאל אותך שאלה. איך נוצרו החיים? אתה לא יכול להסביר דבר כזה. אתה תענה, תענה. אני הכי לך קלטת ולכל האנשים פה, אני עוסק בקולנוע. יש כבר כאלה מייסו. אי אפשר בשנייה אחת לשבת ולהסביר. אני בשנייה אסביר. אז אתה מבלבל את המוח. אני אסביר. אתה מבלבל את המוח. אני מבלבל באמת את המוח. מי שרוצה מוזמן אליי, אני אסביר לו בדיוק משהו. קח אותה, קח אותה. מי רוצה ללכת איתו? יפה, יפה. אני אסביר לך איך העולם נוצר. לפי דרווין העולם נוצר מפיצוץ, אבל מה התפוצץ ומי פיצץ? אתה חי בסרט, דרווין... אתה בקולנוע, לא? דרווין לא יודע שהיה את המפץ הגדול. הוא לא יודע. הוא היה בתקופה כזאת בכלל. הוא היה אהבל. המפץ הגדול, הוא לא קשור לזה בכלל. הבנתי, דרווין. הוא מדבר על התפתחות החיים. מאיפה? אתה מנסה להצחיק. מאיפה? תשמע, לצן אתה מצחיק. לצן, סבבה, אתה מצחיק. פורים, פורים עכשיו. פורים. פורים, פורים, פורים. פורים, פורים, פורים. עכשיו אני שואל אותך, איפה נוצר העולם, מר קולנוע? מאיפה נוצר העולם? הנה הסרטן שלך לידך מסריט. יהיה לכם סרט יפה, אהלן. אבל תגיד לי מאיפה נוצר? אני יכול להחזיר לך באותה שאלה, מאיפה נוצר אלוהים? מה זה אלוהים? אני אגיד לך. למה אין שום דבר לפניו? אני אגיד לך. ולמה לא יהיה שום דבר אחריו? אני אגיד לך. איפה ההוכחות לכל הדברים האלה? אני אגיד לך. אין לנו שום הוכחה. לך אין, כי לא למדת. אם היית לומד, היית מבין. למדתי, אני יודע את הדת. כן, אתה יודע? אני מכיר את הדת היהודית. אתה יודע את הדת? תסביר לי מה הדת אומרת, איך נוצר. הדת אומרת שיש אלוהים שברא את האדם. איך נוצר? לפי ספר בראשית. איך נוצר הבורא? בבריאה של אלוהים שברא את האדם. הוא ברא את עצמו? איך הוא נוצר? כן, שאלת. הוא תמיד היה קיים ואף אחד לא יצר אותו, זה מה שהדת אומרת. תודה רבה, מה לא טוב בזה? זה לא נכון. איך אתה קובע זה לא נכון? זה בלתי אפשרי. למה זה בלתי אפשרי? אין יותר אפשרי מזה. דבר שהיה... תמיד, אין לו התחלה, אין לו סוף. איך נוצר העולם לפי האפשרי? איך נוצר העולם לפי האפשרי? תענה לי.
איך מה? איך נוצר העולם? לפי האפשרי. אם זה לא אפשרי... אתה מלגלג על המפץ הגדול. אתה תענה לי איך נוצר האפשרי. איך נוצר... הם מפריעים לי... איך נוצר העולם האפשרי, תגיד לי. אני לא שומע תשובה. איך נוצר העולם הזה האפשרי? איך? זה לא במשפט או שניים. הבנתי! באת לעשות סרט! הבנתי! אני יכול להסביר את זה, אני יכול להפנות אותך לספרים. אל תפנה, עברתי אותם מזמן. בטוח שכן. כבר הוצאתי עליהם קלטות אם אתה לא יודע, בשביל זה יש אנציקלופדיה. אנחנו נצפה גם בקלטת. תצפה ותראה סרט מבראשית. ונענה לכל מי שמעוניין, נתקשר גם אלינו. מבראשית, למה לא? תפתח אולפן, סטודיו, יבואו אליך, אין שום בעיה. אבל אני אומר לך, יש לך אולפן, יפה מאוד, אשריך. אבל לא ראיתי שקלטותיך מופצות? כנראה אין מי שלוקח. מכל מקום מוכן ויינט? בוא תראה להם את ויינט של היום. ויינט של היום, רבותיי, לא יאומן כי יסופר. הנה, יהדות, למטה תרד קצת, למטה, למטה, רד, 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 עוד, עוד, עצור רגע, קצת, קצת, המפץ הגדול של אמנון יצחק, הנה. ולסיום שולח יוני מור את ההרצאה המעניינת הזו והשנויה במחלוקת מן הסתם של הרב אמנון יצחק המתייחס לבורא עולם, תיאוריית המפץ הגדול של הוקינס וכמובן תיאוריות האבולוציה של דרווין. 10 דקות של עונג צרוף, לדעתי גם אם אתם חולקים עליו. תלחץ על יוטיוב ונראה להם מה הוא מתמוגג. כן, בבקשה, היום, זה היה היום בבוקר. הסרט בהתפתחות. אני למדתי בבית ספר חילוני. כן. יפה. היה מפץ עכשיו. תקפיץ קצת, תקפיץ, זה הם כבר ראו. תקפיץ טיפה באמצע. אחרי 2 דקות, 3 דקות. לאיזה תוכנית זה הולך? לקולנוע, יפה. יש לכם סיכוי לקבל פרס. המפץ הגדול של סטיבן הוקינג. האינטרנט איתי? אז תראה מה האנציקלופדיה אצלנו, בשביל מה אני צריך את ויינט? תכתוב המפץ של דרווין ותוציא להם את הקטע. זה היה בבית ברבור. אי מומנטו, תראה את דרווין במיטבו. דרך אגב, הוא דומה לקוף משהו. אם הייתם יודעים כמה שוללים את תורת הבלבולוציה של דרווין, הייתם מתביישים. ראיתי אותך, גברת, תכף. תכף. אלה שירצו עוד מעט ציציות, הבאתי לכם ציציות מיוחדות, נשים שירצו עוד מעט כיסויי ראש, הבאתי כיסויי ראש מיוחדים, כיפות מיוחדות, וגם כמה ספרים, בשביל שתוכלו ללמוד בעזרת השם יתברך, לא על דרווין.
דרך אגב, כמה יש פה חילונים בקהל? יש פה חבר'ה חילונים? תרימו את היד גבוה, כן, שהוא יראה שיש יותר מהשלושה, כן? הנה, יש שם כמה ויש פה כמה, יפה. יש כמה חילונים, בלי עין הרע. הצלחת? בית ברבור, כן. הפיצוץ הגדול. דרווין מחבריו. מה? כן. לא עשרת המדענים, על דרווין. איך נוצרה הבריאה לפי דרווין? לא משנה מה שאמרתי, דרווין והקופים. כבר שאלת. תכף, תכף. איפה המיקרופון? תן לו בינתיים זה עם העגיל. לא, אחרי זה. הלו. על הקופים, כן. כן, תעמוד, תעמוד. אפשר לשבת? טוב, תעמוד. תראה אותו, תראה אותו. כן. תראה אותו, תראה, תראה. כן. שאל בני ונען. רציתי לשאול שאלה. חשבתי על זה. כן. אני בא משפחה דתייה, תאמת, ועד עכשיו לא ידעתי מה זה לשמור שבת. עד עכשיו, אני באתי משפחה דתייה, לשמור שבת, אני עד עכשיו לא מבין למה זה. אתה לא יודע למה צריך לשמור שבת? לא. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ובשביעי שבת. מאיפה אתה יודע? לחשו לי. לפני שהגעתי לפה לחשו לי. מי לחש לך? שושנה. ולי לחש דרווין. אתה גם מהחבר'ה. חס וחלילה. אני רואה שהיה פה פיצוץ. לא, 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 לא. כמה נשמות עפו. אל תשווה אותי אליהם, זה דבר ראשון. טוב. אתה נמצא. רגע, רגע. לפי הפוזה שלך כרגע אתה נמצא בסטלה קצת, נכון? אבל בסדר, לא נורא, זה עובר. עוד כמה שעות, עוד כמה שעות זה יעבור לך. כן. אבל מכל מקום אתה צריך להבין דבר אחד. שבת זו מצווה אחת מהחשובות ביהדות, ויהודי שלא שומר שבת הוא כופר בקדוש ברוך הוא. אני לא מצליח אבל. לנוח אתה לא מצליח? לנוח כן, אבל להצליח לשמור שבת לא. מה יש לשמור? אם נחים אז זה שמירת יש שבת. יש מסיבות ביום שישי, זה טוב. הבנתי. אבל יש גם יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי ומוצא שבת. אבל זה לא אותו דבר כמו יום שישי. בטח, כי כשעוברים עבירה זה יותר טעים, כי מה הם גנובים עם טאקו? יום שישי יש יותר בנות, איך שאומרים. הבנתי, וכאילו אתה לוקח את כולם הביתה. אני לא שומע אותך, כבוד הרב. כאילו אתה לוקח את כולם הביתה. אני לוקח 2-3, לא יותר מדי. אז תיקח ביום ראשון, למה אתה לוקח בשבת? יום ראשון הוא בכלל. הבנתי, טוב מותק. אנחנו עוברים ל... כן, עוברים? טוב, הוא לא הצליח למצוא בינתיים. בכל אופן, באנציקלופדיה, מי שרוצה יעשה קופים ודרווין, יקבל את התשובות, או ביוטיוב יוכל למצוא גם כן. כן, תן לבחור שם למעלה בלבן. הרב. כן, כבר. אני מאמין בתורה והכל, אבל כאילו, איך מוצאים דברים לפני מיליון שנה? מי מוצא? המדענים. שהם אומרים שזה מלפני מיליון. כן. שהם אומרים. רבנו מה לגבי?
כתוב הרוצה לשקר ירחיק עדיו. הם היו לפני מיליון. הם לא היו לפני מיליון, נכון? כן, אתה אומר. אז הם משערכים. כן. אבל הבדיקות שלהם לא צולחות, משום שיש סטייה. גיל העולם למאן דאמר 15 מיליון שנה, ולמאן דאמר 15 מיליארד שנה. זה מדענים. סטיות כאלה מקובלות במדע. אבל העולם עבר מבול. וכשהעולם עבר מבול, אז כל המתכות וכל מה כל מה שקיים בעולם, הכל השתנה. משום שאם תכניס את כל העולם לתוך מים רותחים במשך שנה, הכל ישתנה לחלוטין. ואם תעשה בדיקה אחרי זה, היא לא שווה שום דבר. כל ההתייחסות של מדע זה אם לא השתנה כלום. אם העולם מתנהג היום ואז אותו דבר. אז מאיפה אבל... מצאו את הדינוזאורים וכל זה? איפה מצאו אותם? מצאו אותם, אני יודע. אתה צריך לראות אנציקלופדיה דחוף על הדינוזאורים. יש שחזורים, לא דינוזאורים שלמים. הבנת עיוני? כן, תודה רב. תהיה בריא בבא. כן. רק רגע, הנה יש פה אישה מבוגרת שכבר מצביעה הרבה זמן. תכף, שנייה. כן, תן לה. כבוד הרב. כן. אני כבר איזה שנה לא מרגישה טוב, יש לי את המחלה, ואני צריכה להתאשפז שבוע הבא, ואני מאוד סובלת. מה שמך? שרה בת רבקה. שרה בת רבקה. כן. השם ישלח לך רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל, מהרה. אמן. תהי בריאה. כן. הרב, אני הייתי בספטמבר שנה שעברה, באתי לרחובות, שהרב יברך אותה, הרב בירך אותה, וזה נעצר, אבל זה לא נגמר לגמרי. שאלה, אני רוצה לבוא פעם הבאה בלי נדר לרב, לא להגיד שהכל נגמר, אז אני רוצה שהרב ממש, ואנחנו מהתורמים הגדולים של שופר. טוב, עוד מעט אני אתן ציציות וכיסויי ראש לרפואתה השלמה. בסדר? אז הרב, אנחנו פשוט, אני אקח אותה, כי היא לא מרגישה טוב. נכון, היא לא חייבת לי ש... ברכתי, לא? כן. זהו. בסדר, שזה יהיה לרפואתה. אמרתי. תודה רבה. תהיי בריאה. כן. תן שם על הבחור למעלה, כן, הנה. איפה אתה? תן לו פה לבחור הזה עם ה... לא, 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 לא. זה רוצה לשאול על הערבים. תן לזה של ידו. הילד, תן לזה של ידו עם הילד. כן, הילד. אני רוצה ברכה. זה הכל? מה השם שלך? לא, לרפואת משה בן אסתר טירה. משה בן אסתר? טירה. טירה, יזכה לרפואה שלמה, מהרה. כן. הרב, יש לי שאלה, בן אדם שיש לו מחלה. כן. איך הוא יכול לצאת מזה? לא, תשמע, הוא מתפלל והוא עושה הכל. יש לו מחלה, בכל מקרה זה קורה לו. כן. יש לו מחלת הנפילה. כן. הקדוש ברוך הוא ירחם עליו. אם יחזור בתשובה ויקבל עליו עול מצוות, ממש בשלמות, השם יעזור לו שירפא. כן, אז שיהיה לרפואה שלמה נתנאל בן אברהם. נתנאל בן אברהם, רפואה שלמה, מהרה. הרב, אפשר לברך בבקשה את מרים, רגע, לפני שהחבר'ה האלה מדרווין הולכים, שיראו לפחות איך אנשים חוזרים בתשובה, שיהיה לכם לסרט, לקולנוע. מי רוצה ציציות בעזרת השם יתברך? אני בא אליכם. תמתינו. תמתינו.
דיו! יאללה, בואו נשמע אתכם, פסגת זאב! חזק! חזק! איפה הכפיים, פסגת זאב? קדימה!